עכשיו, השאלה היא איך משיגים את זה, אז אנחנו יודעים, יש גמרא מפורסמת, מסכת בבא מציעא דף פ"ד. גמרא מספרת שרבי עקיבא, ריש לקיש למד ביחד עם רבי יוחנן, יישר כוח, תודה רבה. למד ביחד ריש לקיש עם רבי יוחנן, למדו ביחד חברותא. אז גמרא מספרת, מה שכתוב שם בגמרא היה מחלוקת לגבי הסכינים, ואז רבי יוחנן הקפיד ריש לקיש, כן, ריש לקיש כביכול צדק בנקודה, ואז אחרי שהוא צדק, אמר לו רבי יוחנן, בטח שצדקת, אתה הרי מקים בעניינים, אתה בסוגיות חזק, בסוגיות של העניינים והרצח וכולי, אתה בסוגיות האלה חזק, אז ודאי שתהיה צודק, ככה אמר לו רבי יוחנן ריש לקיש. ואז ריש לקיש נפגע, אמר לו, אם כן, אם ככה אתה אומר לי שאני עדיין רשאי, כי אני עדיין, הכוונה, אתה מחשיב אותי עדיין בתור שודד, ובגלל זה כביכול אני יודע את ההלכות של הסכינים וכולי, אם כן, מה הועלת לי? מה כל כך הועלת לי? מה עשית לי כבר? אמר לו רבי יוחנן, מה הועלתי לך? שהכנסתי אותך תחת כנפי השכינה, אתה שואל מה הועלתי לך? אני הכנסתי אותך תחת כנפי השכינה, זה בושה וכלימה. ולכן אומרת הגמרא רבי יוחנן הקפיד, אומרת הגמרא שהוא נתן בו עיניו, עשה אותו הגמרא שאומרת שכביכול הוא הקפיד, וריש לקיש חלשה דעתי של רבי יוחנן וריש לקיש קרא לו מה שקרה לו. אומרת הגמרא שריש לקיש למעשה נעלם מן העולם. כשנעלם מן העולם רבי יוחנן התחיל לבכות, איפה אתה ריש לקיש? איפה אתה ריש לקיש? אומרת הגמרא הביאו לו את רבי יוסי בן בדת. ריש לקיש נפטר לבית עולמו, הלך נפטר, חלף הלך לו, ומי היה? הגיע לשם רבי יוסי בן בדת. אומרת הגמרא הביאו לו את רבי יוסי בן בדת, והוא מתחיל ללמוד אותו ביחד. אומרת הגמרא שכל קושייה שהוא אומר, כל איזה מהלך שהוא אומר לו, מביא לו סייעתא. עוד מהלך, סייעתא. עוד מהלך, סייעתא. אמר לו, מחילה, אני לא צריך סייעתא, אחי. אני צריך את ריש לקיש עם הקושיות, ריש לקיש היה מקשה קושיות, היה מביא קושייה מכאן, קושייה מכאן וכולי. הקושיות הם אלה שמעלים את האדם, הקושיות, העמל וכולי, זה מה שמעלה את האדם. רבי ישראל כותב, רבי בן ישראל כותב, סליחה, רבי נקוצקי רבי, כן, הרב הקדוש מקוצק אומר שזה מה שכתוב בתורה, כן, וזאת מעשה המנורה, זה מעשה המנורה, מקשה תעשה, מה זה מקשה תעשה? מעשה המנורה זה מקשה, מה זה מקשה? המנורה זה התורה, התורה זה אור, התורה זה אור גדול, איך עושים את האור הגדול? מקשה תעשה, שיש קושיות, כשאדם מקשה קושייה, ואדם מתרץ תירוץ על ידי השאלה והתשובה, על ידי הקושייה, אז מתלבנים כאן האורות, ולכן זה מעשה המנורה, מקשה תעשה. אתה רוצה לדעת מה הכוח של מעשה המנורה? זה מקשה תעשה. הקושיות הם אלה שמרימים את התורה למעלה, ואתם יודעים, ככה, גם בהגדה של פסח, אנחנו מצווים לדבר בשאלה תשובה. אפשר טיפה, יש לי רעשים, אפשר לא להנמיך את זה טיפה. כן, נראה לי שרעש, זה מוסד רעשים, נראה לי. אחת, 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 איי, אחת, אפשר טיפה להרים. אחת, אחת, איי, סי, סי, איי, אהלן. תא שמה, יבא אלוהו, תנו רבנן. תא חזה, נעבור לזוהר. יותר מדי, נראית הזוהר, איזה אורות. אחת, אחת, איי, אחת, כן נראה לי בסדר, ככה נראה לי מצוין הרב אורי. טוב, אז כמו שאמרנו מקודם, מצוין. כן, אחת, אחת, איי. יופי, אין רעשים. טוב, אז כמו שאמרנו מקודם, כשיש קושייה, לכן בליל הסדר, אנחנו מסוימים לדבר בשאלה ותשובה. אומרת הגמרא שהבן שואל, כן, מה נשתנה הלילה הזה, מה נשתנה? עבדים היינו לפה במצרים וכולי, למה צריכים להגיע בתור שאלה תשובה? כשאדם אומר שאלה ואז מביא תשובה, העסק מתחדד יותר, גם דוד המלך. שיר למעלות, אשא עיני אל ההרים, מאין יבוא עזרי? מאין יבוא עזרי? תגיד ישר, שיר למעלות, אשא עיני אל ההרים, עזרי עם השם. דוד שואל, גילו, שיר למעלות, אשא עיני אל ההרים, מאין יבוא עזרי? מאיפה יבוא עזרי? רגע, מה, אתה לא יודע? למה דוד המלך צריך לשאול שאלה? ואז תשובה. ועד שואלים שאלה, אז העסק מתחדד, ואז האדם מצליח להגיע לתשובה כמו שצריך. לכן, רוב הסוגיות הכי יפות, זה שאתה עושה את זה בתור שאלה ותשובה. שוט, כיף לקרוא, כן? אם אדם קורא את זה חבורה, אז הוא קורא חבורה, אתה יודע, זה לא קשה לקרוא חבורה. אבל כשיש שאלה מעניינת, כמה שהשאלה יותר מעניינת, יש יותר קשה לקרוא את התשובה. כשהשאלה מעניינת זה מגרה אותך לדעת התשובה, ולכן שיר למעלות אסיין על הרים, אין אבו עזרי, זה מה שאמר רבי יוחנן, אני רוצה חברותא שמקשה קושיות. שיר קושייה, אז העסק מתלבן. כשהעסק קשה כאן, זה מתלבן. ככה למעשה, אומר ריש לקיש, ולכן אני מחפש, אומר רבי יוחנן, ולכן, איפה אתה ריש לקיש? תודה רבה שהביאו לי בן אדם שהביא לי כאן סיאטות, אני רוצה בן אדם שיקשה קושיות, שיהיה קושיות, ואז העסק מדבן. כן, יש בזה יסוד גדול, גם בכל החיים של האדם. אבל, לפני שאני אגיד מה שאני רוצה להגיד לגבי הנקודה של בן אדם לחברו, ומה קשור הקטע של העמל שאמרתי עכשיו הקושיות, לבן אדם לחברו, תסבירו, תבינו את הכל בסיאטות, יש בעיה. אנחנו נעשה איזה עוד הקדמה קצרה, בן ישחי, בן ישחי מביא על הגמרא שם מסכת בבא מציעא, אמר בן ישחי, שיש לו איזה משל, משל מה הדבר דומה? אמר, היה איזה אבא אחד, שהבנים שלו, אתה יודע, היו סביבו ככה, אבא הולך לבית עולמו, והבנים סביבו, כן, לא יודע, סיפרתי לכם, היה איזה אחד, כן, היה גוסס, שומע, בפרס, היה גוסס, שתהיה בריא, היה גוסס, אומר לבן שלו, משה, אתה מז'בוטינסקי, מרחוב אחד עד 120, וואו, קיצור, אומר, אתה דוד, מצ'רניחובסקי אחד עד 200, זה אתה רחוב חזוניש, מרחוב 2 עד 220, ככה. היה שם איזה אחד, אומר, בואנה, זה קליבר גדול, זה חביבי, זה עשיר רציני, תראה את זה צבא, הוא מוריש להם בניינים וכולי. טוב, עשו שמע ישראל, הבן אדם נפטר.
אז הוא שואל, חבר'ה, מה, אבא שלכם היה כזה עשיר? אמרו לו, לא, הוא חלק עיתונים, כן? נתן לנו את הכתובות. אתה מי אחד, אתה 20, כאן ז'בוטינסקי, אתה צ'רניחובסקי, ואתה חזוני, שהוא היה חלק עיתונים, כן? זה האדם שהיה ככה גוסס. בקיצור, רבו ישראל, אז ככה אומר הבן ישראל, שבן אדם היה גוסס, הוא היה גוסס, הוא ראה שהיה איזה פרסי אחד גם, גוסס בשעת כסיסה, ואז באו כל הבנים שלו בכסיסה, ואומר, דאבי ג'ון, אתה פה, בבא? אמר לו, כן, בבא, אני פה. אומר, משה ג'ון, אתה פה? אומר, כן, אבא, אני פה. אומר, חי ג'ון, אתה פה? אומר, כן, אבא, אני גם פה. אומר, אמונה ישמעון, כולם פה, מי בחנות? מה קורה? כולם פה באו, מה קורה בחנות? ויש גרסה אחרת בבדיחה. אומר, אם כולם פה, אז למה האור בשירותים דלוק? תחבו את האור בשירותים, או למה הדוד דלוק? כל אחד ואחר ייגע כזה לפי מה שתסור בבית, יש בלגן. קיצור, לא משנה, כן צבא, אז אבא זה משאיר צבא. אבא השאיר צבא, כל האחים לידו, כל הבנים לידו, ואז אבא אומר להם, אתה יודע, בחצי מילה ככה, במילים האחרונות שלו, אומר להם, חבר'ה, תדעו לכם, אני השארתי, באיפה שהשדות שלי, אני השארתי במבואות של השדות, מתחת בניקוזים של המים למטה, שם שמתי את האוצרות. איפה שיש בניקוזים של המים לפני השדות, שם הנעתי את האוצרות. ככה אומר להם, טוב, הם לא הבינו, מה, לשים אוצרות בניקוזים של המים? זה, הוא לא מצא מקום, איפה לשים את האוצרות? להיכנס לבורות בפנים בניקוזים של המים ושם לשים את האוצרות? שים את זה בסנדוק, שים את זה באיזה מדף, אתה שם לי את זה בתוך האוצרות של המים? טוב, בקיצור, הם לא הבינו מה קורה, אבל אבא אמר, נפטר. הוא נפטר, הוא לא אמר בדיוק איפה, מה? והם היו ארבעה אחים, אמרו, טוב, אנחנו נחלק את השדה לארבעה, השדה של אבא הייתה גדולה, ונחלק את זה לארבעה. וכל אחד ואחד ייקח את החלק שלו ויתחיל לחפור, ובעזרת השם מה שנמצא, נתחלק בינינו ביחד. כמו שצריך, על פי התקנון היפה, שכולם מקבלים, שמור לי ושמור לך, מצוין. טוב, הם עכשיו חילקו את השדה לארבע, כן, וצופן, דור מזרח בערב, וכל אחד היה אחראי על איזה חלק אחד. טוב, בקיצור, השניים הראשונים מתחילים לחפור, חופרים, לא מוצאים, אבל מה, אבא אמר, אבא אמר. אם אבא אומר, אבא לא אומר סתם. כשאבא מדבר, אבא יודע מה מדבר. אבא אמר, אבא אמר. טוב, סגרנו, חופרים. השניים הצעירים, הוא אין לנו כוח, מה אמר? הוא אלא בחצי הכרה, חצי מונשם, חצי מורדם, חצי מת, חצי חי. אבל אדם לא יודע מה הוא אמר בכלל. כן, מי ישים, מי החונדול שהוא שם עכשיו כסף בתוך הביובים שם בצנרת, שם לפני השדות, ובאמת, זה שם הנקודה. טוב, בקיצור, רבותיי, אמרו להם האחים הגדולים שמו, אין בעיה. אבל אם אתם מפסיקים לעבוד, אם יהיה משהו מעשה, אם יהיה פה מטמון, מחילה, אין בעיה, אתם יכולים להפסיק, אבל ברגע שיש, יש תמורה בעד הגרם. מי שעובד, מקבל, מי שלא עובד, לא מקבל. אולי בסדר, תמשיכו לעבוד, תמשיכו להשתגע, אתם חושבים שמזה תבוא לכם הישועה, מזה תצא תורה, בקיצור. טוב, באמת השניים הללו חפרו וחפרו כל הקיץ, ובאמת לא מצאו שום דבר. זה התברר כביכול שהשניים הצעירים כביכול צדקו, עד שהגיע חורף. הגיע חורף, ועד הפרדס, חביבי, וואי, וואי, וואי. עד הפרדס, גדל, מה זה גדילה, חבל הזמן, והדבות, והיבול וכולי. אבל הפרדס של אותם אלה, הצפון והדרום, של אותם אלה החונדולים הקטנים, שם זה לא עבד יפה. ולמה, מה התברר? אבא אמר להם, חבר'ה, חפירה בעצמה, שם יש את האוצר. שחופרים את השדה בקיץ טוב טוב, אז הניקוזים של המים בחורף, שמגיע סתיו החורף, מגיע ניקוזים של המים. ואז יש הרבה הרבה זרימה של מים, זה הכל בא מגיע בסדר, ואז זה מגיע טוב ליבול, ואז היבול גודל מצוין והכל נפלא. אומר, אבל ברגע שלא חפרתם, לא מגיע מים כמו שצריך, ואז יש שלוליות ובוץ ובלגן, ואז הלכה התבואה והלך השדה ונגמר הכל. ככה אמר להם. קיצור, מוריי ורבותיי, אמר הבן איש חי, מה היסוד? מה היסוד של המשל הזה? אומר, לפעמים בן אדם מחפש את האוצר, הוא לא יודע שהחפירה בעצמה זה האוצר, הקושי, הקושי הזה, החפירה, זה בעצמו האוצר, אתה מחפש את האוצר, הקושי בעצמו, הוא נקרא האוצר. ככה אומר למעשה רבנו הבן איש חי, רבו ישראל, וזה היסוד הגדול שבתורה הקדושה, לפעמים בן אדם מחפש סוגיה, הוא מתבונן בסוגיה, מה הולך כאן, תגידי מה קורה כאן, ומה קורה כאן, הוא מתבונן, הוא מחפש. תדע לך ידידי יקר, אפילו זה נראה קשה, דווקא הקושיות האלה, זה הקושי, מהקושי איזה גודלים. פעם בשיעור של הרבי ציון, אתם יודעים, הרבי ציון היה ענק הענקים, הוא היה מעין גדול. יום אחד אמרנו מישהו, רבנו, הרגת אותנו, די, הרגת אותנו, איזה עיון גבוה. תוריד את הגדר, תוריד את הגדר. אמר לה הרבי ציון, חבר'ה, אני את הגדר הורדתי כמה שאני יכול. אתם צריכים לטפס, מה לעשות? אתם צריכים לטפס. אני את הגדר שלי כבר הורדתי, אתם צריכים לטפס, אתם צריכים לטפס. בואו נוריד את זה, נראה לי יותר מדי גבוה בשביל השכנים, אבל שככה אני גם לא יכול, אני רוצה לצעוק, לא יכול לצעוק, בגלל שאני פוחד לצעוק, זהו, עכשיו אני אוכל לצעוק. טוב, בקיצור, כן, בסדר, הכל בסדר. טוב, אתם צריכים לחפש, כן, אתם רוצים עכשיו לצעוק את הנקודות, את האוצר, האוצר, למה יעשה זה לחפש? ברגע שאדם מחפש, עד האדם עושה, זה הכוח של התורה הקדושה, זה מקשה תעשה, זה מעשה המנורה, מה מעשה המנורה? מקשה תעשה. המקשה, המנורה זה מקשה,
דהיינו שקשה לבן אדם, ככה בן אדם מצליח. זאת אומרת, להוציא תורה, להוציא תורה יפה, להוציא תורה מבוערת, להוציא תורה חזקה, זה רק ברגע שיש קושייה. ברגע שאין קושייה, בן אדם לא יכול להוציא תורה. אני עושה את כל זה הקדמה, רבותיי, אבל קודם ההקדמה הזאת היא מאוד מאוד חשובה, של לדעת שבלי קושי אי אפשר, אי אפשר, חביבי, אי אפשר. כן, הרב דסלר תמיד היה מספר על אותו סבא, שהבלכת שלו אמר לו, סבא, אני רוצה לדעת איך נוצר פרפר. אבל אין בעיה, אני אתן לך. שוב בעיה, הביא לו גולם, הביא לו את הגולם, ואמר לו, אתה לא נוגע בו. אתה רק מסתכל, היי, הוא גדל ואתה לא נוגע בו. אני מזהיר אותך, נכדי היקר, אתה לא נוגע. אמר לו, בסדר, לא ייגע בו. טוב, הביא לו את הגולם, הביא לו את הגולם, והוא לא יכול להסיק מעמד. כן, הוא ראה את הגולם, הפרפר יוצא מהגולם, ונותן מכות, הפרפר מגיע חלק, רגע, מגיע זמן, שהוא רוצה לצאת ככה מהקולחייה הזאת, מתחיל לתת מכות, ונותן מכות. והילד רק כאב לו הלב, כי עוד פתח קטן, הפרפר יוצא ומתעופף, אז הוא נותן עוד מכה, ועוד מכה. הילד לא יכול לסבול, נתן מכה קטנה, והנה הפרפר יצא, עף לתקרה, פגע בתקרה, נפל, נפטר, אל מלא רחמים, שוכן במרומים, במעלות, צדיקים וקדושים. כזוהר הרקיע, הוא בא לסבא, אומר לו, סבא, אל תשאל, אל תשאל. אומר לו, תגיד לי את האמת, מה קרה? אומר לו, סבא, מה שקרה? זה שהוא דפק ודפק ודפק, ועלה לתקרה ונפל ונפטר, עוד לא נולד, כבר נפטר, לא כואב הלב, כזה צעיר הלך, איך הלך בדמי ימיו? אמר לו, הסבא, תגיד האמת, התערבת או לא התערבת? אמר לו, בקטנה. אמר לו, אתה לא יודע. אמר לו, הפרפר, כל מכה שהוא נותן בקולחייה, זה מחזק את הכנפיים. כל מכה שהוא נותן, זה מחזק את הכנפיים. עוד מכה, עוד יותר, ועוד מכה, ועוד יותר. אומר שאתה באת, ואתה נתת על הפרפר הזה עכשיו את העזרה, אתה הפרעת לו לחזק את הכנפיים. הוא היה חזור לחיזוק אחרון, עוד חיזוק אחד שהיה מסיח, היה עולה והיה עף, והיה עולה למעלה, והיה משעד בעולמות. אתה הפרעת לו, שאתה עזרת לו עכשיו, וזה הייתה הפרעת לו. אומר הרב דסלר, לפעמים בחור ישיבה, הוא דיבר על בחורי ישיבה, זה לכל אחד ואחד בחיים. לפעמים בחור ישיבה אומר, שמע, אני כבר לא עומד בניסיונות האלה, שמע, אני כבר לא יכול. אתה חושב, ידידי היקר, שאתה לא יכול. הניסיונות האלה והקשיים האלה, הם מרימים לך את הבית הלאה. כשאדם מתמודד שאתה צעיר, זה יעזור לך להתמודד שאתה מבוגר, זה יעזור לך לדעת להבין ילדים. איך תבין את הילדים שלך אם אתה לא תעבוד דרך היצרה? אם אדם לא יעבוד דרך היצרה, הוא לא יבין את הילדים שלו. אומר הרבה פעמים שלנו, על הגמרא במסכת ראש השנה, כ"ח עמוד א', אומרת הגמרא, מי שיצא, מוציא. הגמרא מספרת על, הגמרא מדברת על מצוות. אדם יצא לחופת קידוש, הוא עשה קידוש בבית, עכשיו הוא רוצה לבוא לבית שלו, הוא רוצה, סבתא שלו קורא לו, הוא רוצה לעשות עכשיו סבתא לו של קידוש, יכול לעשות לה? אומרת הגמרא יכול, למה? כי מי שיצא, מוציא, גם מי שיצא ידי חובה, יכול להוציא ידי חובה, ככה אומרת הגמרא, אומר הרבה פעמים שלן, מי שיצא מידי היצר הורה, הוא יכול להוציא אנשים אחרים מיצר הורה. אומר, מי שיצא, מי שנפל, מי שירד, לכן הרבנים שהם יותר זורמים, הם מנסים יותר לחזק, ולמה? כי הם ידעו מה זה יצר הרע, הם גם חיו את החיים האלה, הם ידעו מה זה יצר הרע, ידעו מה זה ניסיונות, ידעו מה זה שבירת האלה, הוא יודע, הוא לא בא לך, אתה יודע, יש משגיחים שהם צדיקים, והבחור בא אליו, אומר לו, רבנו, אני צריך ללכת. ולאן אתה הולך? אומר, אחותי מתחתנת. אומר, ומה, אתה מסדר קידושין? אומר, לא, לא בסדר קידושין, אבל זה אחותי, הבויה, הרני, אומר, מה זה בויה? מה זה רני? אומר, אני לא יודע מה זה בויה, מה זה רני, כן? שמעתי ככה בהרצאה של הרב גלנזר, אבל אני רוצה ללכת. אומר לו, תגיד לי, אתה נורמלי? כן, יש סיפור מהחופץ חיים, שלמד עם רב אלחונון, ורב אלחונון ישב למד, סיפור אמיתי, ורב אלחונון וסרמן, כן? שלמדו ביחד רברותא עם החופץ חיים, ואז הודיעו לו בטלגרמה, אז לא היה פקסים, ובטח שלא היה סמס, היה טלגרמה. זה, יש מסר שמגיע. שעד שמודיעים שנולד ילד, הילד כבר מתחתן, בר מצווה, כן, בר מצווה, מתחתן, עובר 30 שנה עד שמגיע שנולד הבן. לא בקיצור, אז פתאום הוא קיבל טלגרמה שנולד לו בן. אז הוא נעמד באמצע הטייסס, היה טייסס בחולין, הוא נעמד, ואמר הוא ראה השם הטוב והאמיתי, והתיישב והמשיך ללמוד. כשסיימו את החברותא, אמר לרב יצחיים ללכת, אמר לרב יצחיים, אתה מועל? הוא אמר, לא מועל. בוא, למה אתה צריך ללכת? טוב, אחרי היום הוא קיבל עוד פעם טלפון מאשתו, הקבל הטלגרמה. בוא לרני, ברית. אז הוא בא לרב יצחיים ואמר לו, כבוד רב, אתה, אני צריך ללכת. אמר לו, אתה סנדק? הוא אומר, לא, האמת, אני לא סנדק. השוורץ, סנדק. אמר לו, אתה לא מועל ולא סנדק. מה יש לך לעשות שם? במקרה אני אביא הבן? כן, נכון. במקרה אתה אביא הבן, זה באמת במקרה. אבל מה יש לך לעשות שם? עד כדי כך, זאת אומרת, מה זאת אומרת? מה, אני אביא הבן? עבודיי, זה דרגות של פעם, זה דרגות חזקות, כן? היום בימינו אנשים הולכים לאירוע של בת דודה של אמא שלו, בת דודה שנייה, הוא לא מכיר אותה, היא נפטרה מזמן, היא חזרה מעולם האמת רק בשביל להתחתן, הוא מגיע לאירוע, אירוע מעולם האמת, מי לא יבוא לראות עולם האמת, חבל הזמן, עבודה, אדם הולך, עכשיו המשגיח, אם הוא חי את התקופה של החופץ חיים, תגיד לי, אתה נורמלי?
אתה יודע, רב ברוך בא מקמניץ, לא הלך לבר מצווה של הבת שלו. נכון, כי היה לה בת מצווה, לא בר מצווה, אחי. כן, אבל לא משנה. הוא לא הלך, הוא לא הלך. אתה רואה, לא משדרים באותו גל. לא משדרים באותו גל. לא משדרים. כן, אבל אם יש רב זורם, כן, אם יש רב זורם, והרב הזה, דבר עליו, הרב, אני יכול ללכת לאירוע, הרב אומר, אחי, מה יש לאכול שם, אחי? זה דרמה שטויות, כאילו, אירוע, לא אירוע, מה יש לאכול? אם זה שבני ברקתי לך, אחי. אני אחד, אין לי כוח שלם אחד, גם הפניה למיון, גם הפניה למיון, גם אחרי זה קלקול קיבה, גם אחרי זה תרופות, אחרי זה חייבו את הישיבה. עזוב אחי, אמרתי לכם, רוב הקטרינג של אשכנזים, יש שם תעודת משלוח, תעודת כשרות, ומאחור הפניה למיון, כן? הם לא יודעים שאתם, הם עובדים ביחד עם מיכילוב, זה חברת בת, האולמות בבני ברק, זה חברת בת של טרם מיכילוב. לכן עשו את זה כאן קרוב לבני ברק, כי זה ישר, זה אוטומט, כשאתה אוכל, אז אתה מגיע לטרם מיכילוב, זה על הציר של האולמות. כשאתה בא שם הולד, אז רב זורם, אומר, שמע אחי, אם יש שניצל, אותיות שניצל וגלגול של פסטרמה, ואתה רואה את השניצל הזה, אחי, שהוא רק בזונות ובלחם, שבבית אוכל, האוכל בבית יותר טוב. אבל אם יש אסדו, ויש דברים טובים, אחי, יש שפולוש, גוץ' גוץ'ה, יש את המלאכי חבלה בצלחה, יש מה לדבר, אחי, יש מה לדבר. והבחור אומר, בוא'נה, הרב הזה מבין אותי, שמע, שמע, הרב מבין, או שהרב אומר לו, שמע, אין בעיה, אבל תהיה חתיך, כן, אל תלך עם הנעליים של פינת הזול, כן? שים נעליים יפות, כן? זה לא נעליים של פלייר, של האברכים, אתה יודע, שהסוליה מתנתקת אחרי יומיים האור, וזה נהיה גם נעל וגם סנדל במחיר אחד, אתה יודע, זה נהיה טבע נאות, כן? וחברת אקזמה. לא, אחי, לא, לך, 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 תראה, תפוק הופעה, תהיה חתיך. אמרו לו, וואי, תראה, תראה, מי זה, הרב מדבר? בוא נה, נדבר עם הרב או עם ג'יימס דין? לא, לא, עם הרב, אחי, נדבר עם הרב. וואי, בוא נה, הרב מבין, הרב קולט, וואו, איזה פילי בלעים. רבו ישראל, כמה שהאדם יותר יורד לעם, כמה שהאדם יותר קולט, נשאר גבוה, אבל קולט, הוא יכול להוציא יותר אנשים, ולמה? זה רבי נחמן אומר, זה נקרא אינדיק, זה נקרא אופודו, הסיפור מפורסם, ורבי נחמן ברסלב, אני אגיד לכם, יקסי המזלג, מה היה שם? היה איזה ילד אחד, שבבורים רצה להתרפס אופודו. טוב, הלך ברחוב, ראה תחפושת של אופודו. טוב, שם תחפושת, בסדר, אין בעיה, תחפושת של אופודו, בכבוד, ניקח. למחרת היום, שושן בורים, הוא לא רוצה להוריד את התחפושת, לא נורא. שושן פורים זה עדיין פורים, זה בסדר, אין בעיה. רמה כתב בסימן תרמ"ז, שגם בני יהודה לדי עשו שמחה בט"ו, יאללה, אין בעיה. מגיע ט"ז, הוא לא רוצה להוריד החונדול את החליפה. אומר לו אבא, הלך לבית ספר. אומר לו אבא, עוף הודו, לא הולך לבית ספר. עוף הודו, לא הולך. אמר לו, אני יודע, אבל אתה לא עוף הודו. אומר לו אבא, מה קרה לך אבא? אני עוף הודו. אומר לו אבא, אחי, אתה רוצה אני אעשה אותך הודו תחון, נשמה? אתה רוצה לבוא בתחילה? אמר לו, לא אבא, אני אוף הודו. אמר לו, אתה אוף הודו, מה אתה אומר? קיצור, אבא ראה, הוא לא משתלט, פנה ליועצת של הבית ספר. הגיעה היועצת, אומר, למה אתה לא מגיע? אמר, אני אוף הודו. היא פנתה לפסיכיאטרית. פסיכיאטרית, פסיכולוגית, פסיכולוגית, פסיכיאטרית. קיצור, עכשיו אף אחד לא יודע מה לעשות. אף אחד לא יודע מה עושים עם הבן אדם. קיצור, אבא היה עובד עצות. אמרו לו, שמע, אל תרביץ לו, זה יכול לפגוע בו רגשית, לאט לאט, יהיה בסדר. חודש, חודשיים, והילד נהיה עוף הודו, גם משמין כמו עוף הודו, חבל הזמן, הולך ככה בזה, מה עושים עכשיו, ריבונו של עולם, גידל גרבולת. בקיצור, אמרו לו, שמע, יש פה איזה רב אחד מקובל. הוא יעשה עניינים, יסדר עניינים, אל תדאג, יהיה ישועות, הכל יהיה בסדר. אמר, עזוב אותי מהרבנים, אין לי רק כסף, אחי. עזוב אותי מהם, אין לי כוח שלהם. אין לי רק כסף, עזוב, אין לי כוח. סיפרתי לכם, כן, שהקומר והשייח והרב נפגשו ביניהם, אז הם שאלו אחד את השני, תגיד לי איך אתה מסתדר עם הכסף של הכנסייה ואיך אתה עם הכסף של המסגד ואתה עם את הכסף. אז הכומר אמר, אני עושה בכנסייה, אני עושה קו ואני זורק את המאני, את הכסף. מה שנופל בצד רייט, כוונה בימין, זה שלי, ומה בצד לפט, זה נופל בשמאל, זה של הכנסייה. שאלו את השייח, איך אתה? אומר, וואלה, אני אותו דבר רק בעוגול. אותו דבר, במקום לעשות קו, אני עושה בעוגול. אז רגע למעלה, מה בתוך העיגול שלי? זה חונדול, כן, כל שקר, זה מה שבתוך העיגול שלי, מה שמחוץ לעיגול של המסגד. שאלו את הרב, מה אתה עושה? אומר, אני עושה אותו דבר, רק לזרוק למעלה. אני זורק למעלה את הכסף. מה שאלוקים תופס, של הבית הכנסת. מה שנופל למטה, של הרב. ככה אני אומר. זה רבנים, יודעים, סדר דיינים יפה. כן, הרב יודע, חביבי, סדר דיינים. הרב מובן, מונח. בקיצור, אמר, אני לא רוצה, לא רוצה לשמוע שום רב. לא רוצה לשמוע שום רב, לא מעניין את הסבתא שלי. אני לא רוצה רבנים. שים הרבה כסף. אמר לו, כך, זה רב חבל על הזמן. פה לי ישועות בקרב הארץ. לך, יהיה ישועות. סוף רבו ישראל, וואלה, חיבי את הרב. אמר לו, של 20,000 דולר, שים לי משהו בקטנה, כן, ועוד 5,000 דולר לנהג, וגם לרבנית שאני לא אהיה בבית יומיים מצליחות אצלך, לטפל בחונדול הקטן הזה, באופודו וכולי. קיצור, הוא היה בנזק 30,000 דולר.
אמר לו, קח 50 אלף דולר, תוציא לי את העוף הזה מהבית, תעשה טובה, תשחרר לי אותו. טוב, יצאו רבותיי, הרב מגיע לילד, והרב אומר לו, מה שלומך? אמר לו, אני לא מדבר עם האנשים, אני אפודו. פתאום הרב הוריד את המגבעת, הוריד את החליפה, והביא קפיצה על הרצפה, טלאק, לידו. אמר לו, אני גם אפודו, אחי. אמר לו, אתה גם אפודו? הוא אומר, בטח. איך קוראים לך? אומר, אני הייתי העוף של נילס, מה קרה לך אתה? איך קראו לו שם, העוף שלו, שכחתי, כן? וגיסו, נילס אולגרסון, אבל העוף קראו, מולי, לא יודע, קיצור, לא משנה. אני העוף של נילס, אבל מה אתה אומר, אתה רציני אתה, כן? וגיצור, אומר, אני אוזה, קיצור, ככה ישו ביניהם, וככה, רבותיי, מי שאין לו גרסת דנקודה, שלא יהיה בצער, כן? אין בזה עניין, כן? זה רק, אתה יודע, שנות ה-80, והנה רבו יסי, מסתובבים בבית, ואתה רואה, הוא מסתובב ביחד איתו. עכשיו, הוא עשה תנאי עם אבא, אתה לא מתערב. אני אדבר בילד שלך, אתה לא מתערב. רבותיי, אבא בא הביתה מעבודה, הוא רואה את הילד שלו אופודו, וגם את הרב אופודו. הוא אומר, ירבוי, עכשיו צריך להביא רב ב-100 אלף, להוציא את שני אלה עכשיו, כן? ולא אחד. צריך להביא עכשיו רב אחר, מה אני עושה? איזה רבי ישראל, המצב בעייתי. מצב בעייתי וקשה. שימו לב, מסתובבים ביחד, והוא אומר לאבא, הכל בסדר, הכל בשליטה, תהיה רגוע. Everything under control, תהיה רגוע. עוד אחרי איזה כמה שעות, פתאום הרב עולה לשולחן ולוקח איזה משהו לאכול. אמר לו, תגיד, אתה נורמלי? מה, אתה אמרת שאתה עופדו? הוא אומר, לפעמים, גם לנו מותר. זה בסדר. אמר לו, רגע, אבל אני עופדו, לא? אמר, כן, אבל לפעמים גם לנו מותר. טוב, גם הוא לקח, הילד יבלה. טוב, אחר כך יש שם עוגיות, עלה למעלה, לפעמים גם לנו מותר. וגם, פתאום הוא רואה אותו עם מכנסיים, הוא אומר לו, רגע, הרב, מה, שם את המכנסיים? הרב בהתחלה שם כזה חלוק, אתה יודע, של עופות. אתה יודע, חלוק של אשמר. הוא אומר לו, תגיד לי, מה קורה איתך? מה, גם אתה שם את המכנסיים? הוא אומר לו, כן. הוא אומר, גם לנו מותר. תהיה רגוע, זה בסדר. בקיצור, רבותיי, אחרי כמה ימים, הילד חזר לעצמו. גם לנו מותר, וגם לנו מותר, וגם לנו מותר, ולאט לאט הוא חזר לעצמו. אומר רבי נחמן ברסלב, התפקיד שלי בעולם זה להיות עופודו. למה? יש אנשים, אתה יודע, זה לא הולך ביחד, לא מתחבר ביניהם. זה לא עובד ביחד. מה אפשר לא עובד ביחד? אתה מדבר איתו, הוא לא משדר איתך על אותו תדר בכלל. למה? די, הספרדי הוא ליטאי. אתה ספרדי, הוא ליטאי. אתה חסיד, הוא ספרדי. אומר רבי נחמן, לא משנה מי הבן אדם. לא משנה מי. דבר איתו ברמה שלו, אתה חסיד, אני גם חסיד. כן, אני אחד הדברים הרציניים בהרצאות, כשאתה מגיע להרצאה, אתה צריך לדעת מי הקהל. מי הקהל? כל ההרצאה, נגיע עכשיו לעיראקים. איך אתה ימשוך את העיראקים? רבותיי, כותב רבנו הבן איש חי. אוי, הבן איש חי. בוא נעשה, הבן איש חי זה חבל על הזמן. חבל על הזמן. אתה מגיע לברסלב, רבותיי, רבנו כותב, תורה ו', וואי, היית אומר רבנו אחי, בוא נעשה מחובר, בוא נעשה, הוא מחובר ברבנו אחי, מחובר אחי, אין בעיה, נשמע, הוא מחובר. אתה יודע, אתה בא לתימנים, חבר'ה, יש מבצע גדול, וואו, יש מבצע, חבל על הזמן, בוא נעשה מחובר, חבל על הזמן, איזה יופי. אבל אדם יודע להתחבר לכל קהל, כל קהל, זה נקרא אינדיק, זה נקרא אופודו. בן אדם שיודע להתחבר לכל קהל. לא משנה אם אתה מכניס אותו, אתה שם אותו, בן אדם מתחבר לכל קהל. רבותיי, זה גדלות של בן אדם. כן, אבא צדיק. והבן שלו עכשיו בא לך עם איזה בלורית, אתה יודע, גלגול של אלוויס. בא לך ככה, אתה יודע, עם איזה שמן אפרסמון ושמן אגוזים, שמן פקועות, שמן דגים. אתה יודע, ואבא יש לו קרחת, איזה שמן דגים? יש לו קריש על כל הראש. מה אתה מדבר? סוכת דורו של לוויתן, קרחת אור, גלט, בלי להיכנס לשמות. והוא עכשיו בא לך, אתה יודע, עם הגלגול של ג'יימס דין. אתה יכול עכשיו להשתולל? מה זה התספורת הזאת וכולי? אתה יכול להגיד לו, בני, אפשר גליץ'? תן לי רגע. יש בזה עניין, תן לי רגע. בוא תן לי. אפשר רגע איזה גליץ' כזה יפה? תן לי. או, תסתלבט. אני אגיד לך את האמת, צחקת אותה. אתה צריך עירוב, אחי. צריך לשים כאן עירוב, עירוב, תעשה עירוב. תשמע, נעשה כאן... זה הכוונה, אז אתה בא ראש בראש, אתה מאבד את הבן אדם. כשאתה זורם ואתה צוחק, אתה איתו ביחד. רבותיי, וזה רבי נחמן אמר, למה רבי נחמן ברסלב הגיע לכל המקומות בעולם? אני אספר לכם סיפור שלי, סיפור אותו בהרצאות.
מה הכוח של רבי נחמן ברסלב, ובפרט, כמו שאמרת לכם עכשיו, שהכוח הגדול שלו היה הנקודה של ההינדיק, של האופודו. מה היה הכוח שלו? אני, לפני 20 שנה בערך, לא 20, 18 שנה, נולדים לי התאומים שהיו בריאים, אחרי כמה שנים שהיינו בלי ילדים, נולדו התאומים, נחמן וליאל. טוב, אשתי, באותו זמן, היא הייתה ב... זה באייריס, זה נקרא אייריס, זה מחלקה של הריון בסיכון גבוה, שהאישה יש לה צעירים לפני הלידה, ובקיצור, אשתי בסגיל שבוע 24, כבר נהיה לה צעירים, אפילו 23, נהיה צעירים, היא הייתה במחלקה, סוף ילדה בשבוע 24, בקיצור, היה סיפור שלם. מה שלא יהיה, כן, הילד נולד, נחמן נולד, 695 גרם, גרם, ליאל 735. היום הוא חושב, כן, הם בקילוגרם, כן, החזקים ביותר, כן, הם קרנפים, כן, אבל ככה זה היה פעם. טוב, בקיצור, אז היינו שם במחלקה של הסיכון גבוה, זה היה בתל השומר. טוב, הגיע ערב שבת, אמרתי אשתי, שמי, אני לא רוצה להישאר פה, וזה מה, לך, נלך הביתה, סדר בבית, עכשיו, כן, ואז אמא שלה הביתה, ואני הייתי בבית בבני ברק לבד, היא הייתה בשבת שם. טוב, היא מתקשרת אליי, במוצאי שבת, מה נשמע, מה קורה? אמרתי, מה איתך? מרגישה בסדר, מרגישה מצוין, הכל בסדר, אין בעיה. טוב, בקיצור, היה שעה 11 וחצי, וזה הקיץ, 11 וחצי בלילה. נפרדנו, שבוע טוב, שיהיה ברכה בעשרה, יאללה. טוב, אני 1 וחצי, רבע לשתיים, כבר התחלתי ככה לנמנם. פתאום אני בטלפון, והמסך כתוב אשתי יקרה, אתם יודעים, אשתי יקרה בשעה 1 וחצי בלילה, זה בדרך כלל לא כזה יקר, כן? לפי זה, אתה יודע, קרה משהו, זה מפריד, כן? אתה מכיר את זה שהאישה חופרת, אתה יודע, 12 שיחות, 18 שיחות, 21 שיחות, וכתוב נסיכת חיי, כן? בא לך לשים את זה בתוך החומץ, באקונומיקה, כן? נסיכת חיי! 21 שיחות, זה גינס, איזה כוח של חפירה. וקיצור, רבותיי, אני רואה חפירות, טק, טק! טוב, אני אומר, כן, מה קרה, הכל בסדר, שרונה? היא אומרת לי, ששש, דבר בשקט. כוח שושנה, כוח שושנה, מה קרה? מה יש? מה זה כוח שושנה? היא אומרת לי, אתה לא מאמין. איתה, במחלקה, הייתה איזה אחת רוסיה. רבותיי, ילדה רביעייה, רוסיה. כשור, זה קרנף זה. זה קרנפה, קרנפסקי, זה משהו רציני. אני זוכר, בעלה כזה גם עד קטן, כל יום היה בא עם שקיות, קרוביות, היא הייתה אוכל, כל יום אוכל, סתם הביאה ארבע קרנפים. זה אבי אבות הקרנפים, חבל על הזמן. יש אומרים שהיא הייתה ראם בזמן חז"ל, משהו מפחיד. והיה מביא לה, כל היום קרובים וזה, אשתי, רק אוכלת, כל היום אוכלת, שוט מהם לא עס, היא חיברה, מהם לא עס, כל היום לא עסת. וקיצור, רבו ישראל, תשמעו אותו מה היה שם. היא אומרת לי עכשיו, היא, האישה הזאת שיש לה, עם הרוסיה זה ארבע, היא נשואה לרוסיה הזו, בכלל גוי הרוסיה הזה, והיא, אשתי לא ידע שהיא יהודיה. עכשיו, היא אומרת, גם כל האחיות שלה, כל השבת, כל האחיות של אותה אחת, באו, אחת נשואה לאפריקאי, אחת נשואה לסודני, אחת, היא אומרת, אל תשאל מה היה כאן בשבת, בתל השומר. הרגשתי עכשיו כי אני נציגה של האום בחמאס, מה זה, הגיעה לשם הודים, הגיעה לשם, לא, לא הודים, סליחה, הגיעו אריתראים, הגיעו סודנים, אל תשאל מה היה. בקיצור, רבו ישי, על המצב היה קשה. היא אומרת, אני אומר, כן, אבל עכשיו נזכרת להגיד לי, היא אומרת, לא, אל תשאל. היא אומרת, כולם הלכו הביתה, וגם בעלה הלך הביתה. ואני שומעת, מאחורי הפרגוד, אני שומעת מלמולים. אמרתי, שהיא מגיעה באמצע הלילה מלמולים, מה זה? אתם יודעים, עכשיו בני ברקי, שומע שיש בבילון לידו משהו, הוא חייב לדעת, אם לא, הוא לא נרדם. זה בני ברקי, כן? בני ברקי חייב לדעת בדיוק מה קורה, אחי. כן, היה איזה אחד, עלה לאוטובוס בבני ברק. עולה לאוטובוס בבני ברק. ועכשיו לידו זה נייסן בני ברקי. שולם עליכם, שולם עליכם, שולם. מאיפה אתם? אה, קרית הרצוג, אה. מאיפה במקור? חולון, אה, יפה. אתה אברך, כן, אשתך עובדת, כמה מרוויחה? מה תעודת זהות, כן? מה מספר כפכפים בבית, כן? מה מספר כפכפים, כן? מה השם שלך? חזק. בלי שאלות נגלו. מי אתם? לישינסקי. אה, לישינסקי. ומה השם של אמא שלך לפני החתונה? חיישינן לבוזגלו, כן? אתה אומר לי, לישינסקי זה אבא, כן? אל תשחק לי את האשכנזי, כן? אולי יש לך בוזגלו, לך תדע אולי תנעמי, אולי תימני חלילה. וקיצור, לא שיש לי משהו נגד תימנים, כן? אין לי שום דבר נגד תימנים, וגם בבית מרקחת לא מצאו שום דבר נגד התימנים. אין שום תרופה ש... לא מצאו שום דבר שיכולים למגר את התופעה. הלאה, נמשיך הלאה. וקיצור, מי אתה? וכך וכך, חופר לו וכולי. אבל הוא מסכן, אומר, איפה נפלתי, הלבכתי, איפה נפלתי, אבל אדם חופר. טוב.
ואז הגיעה התחנה שצריך לרדת. אז הוא לידו אומר לו, תגיד לי אחי, לא אמרת לי מה המזל שלך? הוא אומר לו, המזל שלי שאני יורד עכשיו כפרה עליך, כן? זה המזל שלי, כן? המזל שלי שאני יורד עכשיו! קיצור, אשתי שמעת רשרושים, שמעת לי, אני אפתח את החלון, אפתח את הווילון טיפה! היא אומרת לי, אני רואה את הרוסייה הזאת. רבותיי, זאת יבגניה קסנצצוב, משהו מהחווה על הזמן. פעילה חזקה בחמאס האוקראיני, משהו מפחיד. היא אומרת, אני רואה אותה קורה, מדליקה נר, והיא קוראת ליקוטי תפילות של רבי נתן ברסלב. רבותיי, האישה הזאת נשואה עם גוי פעמיים. הייתה נשואה עם איזה גוי ורצחו אותו בטעות, כן, טעות הכל מהשמיים. וכן, הוא היה שם עד לאיזה רצח ובטעות, קיצור, לא משנה. והשני הזה עם הרוסי הזה שהתחתנה, זה גוי, ויש לה ארבעה ילדים, אבל היא יהודיה, מהבית, היא יהודיה. ומה היא קוראת? באחד וחצי בלילה במוצאי שבת, היא מדליקה נר וקוראת ליקוטי תפילות. רבותיי, איך רבי נחמן הצליח להגיע לפצועים האלה? ומאידך גיסא, אתה הולך לכל החזון איש, יש שם שיעורים של ליטאים בליקוטי מוהר"ן, בדרגות הכי גבוהות. איך? רבי נחמן ברסלב היה לו סוד, מה הסוד היה? מי אתה? אני איתך, אתה ליטאי? אני ליטאי. אתה ספרדי? אני ספרדי. חסידות שרובה ספרדים. רבי ברסלב היום נראה לי החסידות המלאה בספרדים, ים. כן, החסידות היחידה שמקבל כל כך הרבה ספרדים, ולמה? למה? מי אתה? אני איתך. ספרדי, ספרדי, חסיד, חסיד, ואתם יודעים? עכשיו, רבי נחמן גם לא היה כזה בעד החלפת מלבושים. כאילו, אם בא ספרדי עם חליפה קצרה, אמרו לו תשאר עם חליפה קצרה. או אם היו מגיעים אליו החבר'ה, אתה יודע, אלה עם הקסקט של הנהג בונית שלו, קובלית, אתה יודע, הקסקט והשפם, תשאר עם הקסקט, אחי, יש לך סנדלים, תשאר עם הסנדלים, יש לך פאוט של הנהג בונית, תשאר, אחי. זה בסדר, אין בעיה. מי שאתה, אני איתך. זהו, ברסלב לא הקפידו על המלבושים יותר מדי. מי שהגיע, הגיע. מאיפה שהגעת, הגעת. שמעתי גם הרבי מחב"ד, הרבי מלובביץ', באו אליו צ'למרס, אלה עם הזברה. הם הגיעו אליו שם לארצות הברית, ואתה יודע, כולם שם עם החליפה והגרטל והקנה שדף. אתם יודעים, אומרים מה ההבדל? אין, עם האגרופים, כן? אומרים מה ההבדל בין בחור ישיבה חב"דניק לבחור ישיבה חברונר. רואים שהחבדניק יש לו קנייץ' עד אף, והחברון יש לו אף עד הקנייץ', ככה אומרים בדרך כלל, כן? זה קיצור, כן, זה גדלס, גדלס, זה לטובה, זה לא לרע, חלילה. והגבה ליבו בדרכי השם, כמובן. טוב, בקיצור, לא משנה מה שלא יהיה, אז הגיעו אליו חבר'ה צ'למרס, הגיעו אליו עם הבלושים האלה עם הזברה, ואז אמרו להם, טוב, תראו, אנחנו לא מתבלשים ככה פה. באו אליהם החבר'ה מסבי סבתי, חבר'ה, אצלנו בחב"ד לא לובשים ככה. לנו יש פרק, יש לנו זקן עם גומיה, כשאתה פותח את הגומיה יש לך תפילין רש"י, רבנו תם, יש לך קופת צדקה, כן, סמארטפון בפנים, ככה אנחנו נמצאים. אצלנו זה אחרת לגמרי, אז תחליפו את המלבושים. והרבי שמע את זה, והרבי אמר, לא מחליפים מלבושים. אם רוצים שיחליפו, לא, זה בסדר. המלבושים של עם ישראל, כל עדה, איש על דגלו ואיש על מחנהו, בקדושה וטהרה. בקיצור, מוריי ורבותיי, זה הכוח של רבי נחמן ברסלב, זה הכוח שלנו יהיה. מה הכוח? אתה רוצה להסתדר עם כולם? תבין את הראש של הבן אדם. רבותיי, זה גם סגולה גדולה לשלום בית, תכף אני אסביר את זה בסייעתא דשמיא, אנחנו מדברים היום על בן אדם לחברו, בין המצרים. ולפני שמדברים על הכל, אני התחלתי בסוגיה של העמל, שבתורה צריכים עמל. ואתם יודעים, רבו ישראל, כמו שבתורה חייב שיהיה עמל, גם בבן אדם לחברו חייב שיהיה עמל. כותב הנועם אלימלך בציידל הקטן, שהאדם נברא בזה העולם למה? לשבור את הטבע שלו. הטבע שלנו זה טבע בהמי. טבע שלנו זה טבע גשמי, טבע שלנו זה טבע שרוצה לבלוע את העולם. האדם, האינטרסים, אתה יודע, האינטרס של האדם זה כל העולם שלו. אדם שעושה הכל, הוא לא שם לב שהוא פועל מאינטרסים. הכוח, הבריאה, כל הבריאה היא שבן אדם יבטל את האינטרסים. כל הבריאה היא שהאדם ירד לשני, הכוונה יצחיל להבין את השני, רבותיי. זה טבע האדם, אומר הנועם אלימלך, יען כי האדם בא לזה העולם לשבור, לשבור את הטבע, לשבור את הדברים. אני אסביר את זה, אבל לפני כן, לפני שנדבר איך שומרים את הדברים. ואיך מצליחים להבין כל אחד ואחד באשר הוא, ואיך חיים בשלום עם כולם, ואיך עוברים את העולם הזה בשלום, שפעם שאלו את רבנו הרב יצחיים, רבנו, מי זה ירא שמיים? אמר להם הרב יצחיים, ירא שמיים זה שני אנשים. אחד, זה אדם שמקבל את כל מאורעות החיים בשמחה. שלא משנה מה עובר עליו, הוא שמח, זה ירא שמיים. ושניים, אדם שמצליח לחיות 80 שנה בעולם הזה, בלי לריב עם אף אחד. זה ירא שמיים. אתה בלי לריב עם אף אחד, אתם יודעים מה הפשט בלי לריב עם אף אחד? זה השם ישמור. זה לדעת לכבד כל אחד ואחד. זה ספרדי, זה חסיד, זה מקובל. היום בשיעור עם הרב בצרי, זכיתי ללמוד עם הרב בצרי, ברוך של הרב משה בצרי, הבן של הרב דוד. הוא סיפר לנו היום, היורצייט של רב שייה, זה בלצקי, אחד מהמקובלים הגדולים שהיה כאן בבני ברק, אחד האנשים ענקי הרוח, רב שייה זה בלצקי. זה היורצייט היה, אז הוא סיפר שרב שייה, למדנו על הפרצופים, על השתלשלות העולמות.
אז הוא אמר לנו, חבר'ה, כששאלנו שאלות, כאילו, אתה רואה מי שלומד, טנדה, כן, תגין, טעמים, נקודות. אז בן אדם, רגע, מה זה קשור עליי? אתה יודע, שאתה לומד קבלה, אתה אומר, מה זה קשור עליי עכשיו? איך זה קשור עליי עכשיו בשטח? איך אני, אדם לומד מוסר, חי, חסידות, חי. קבלה, אתה יודע, זה אבא, אמא, נוגבה, אתה יודע, נסירה, זה לא, אני לא אסטלטור, אחי. מה עכשיו, כן, לכוון את זה, תעשה את זה? אז הוא אמר לנו, חבר'ה, אמר, שלא תחשבו שזה סתם דיבורים. אומר, שאנחנו מדברים עכשיו על העולמות, המלאכים של העולמות נמצאים כאן, ואז הוא סיפר, שרב שעיה, למד פעם אחת חברותה עם הרב מרדכי של רבי. למדו ביחד חברותה. ואז הרב מרדכי של רבי אמר, אתה יודע, רב שעיה, שאנחנו נגיע, שאנחנו נתחיל את העמוד הזה בארצות חיים, שאנחנו נגיע לתחילת העמוד, ידפקו שני אנשים בדלת. אתה יודע, זה סיפור מהדור שלנו, כן? שרבי דלבלצקי נפטר לפני כמה שנים, בודדות, שנתיים, שלוש, שנתיים. שנתיים, כן, נכון, שנתיים, בדיוק בין המצרים, שהיה בו כנס, אני זוכר. עובדי, לפני שנתיים, הוא למד עם הרב שרבי, אז לפני כמה שנים, ו... אז הוא אמר לרב שרבי, שנגיע לראש העמוד, יבואו שני אנשים, יתקעו בדלת, וישמעו ללמוד. ושנגיע לסוף העמוד, הם ילכו הביתה. ואני מבקש אותך, אל תדבר איתה מילה. טוב, רב שרבי שותק. לא מדבר מילה. והנה... באמת, הגיעו לראש עמוד וקודם בדלת. נכנסים שני אנשים, שבים, אחד ישב, אומר שהרב שעיה ישב כאן, הרב מרדכי של רבי ישב כאן, והאנשים, אחד ישב כאן, ואחד ישב כאן. אומר, הסתיים הדף הם הלכו, רב שעיה לא דיבר, סיימו את הלימוד, ואז אמר לו, רבנו, סליחה שאני שואל, מה זה היה? אמר לו, אלה שני צדיקים שהיו בגן עדן, אבל לא רצו להכניס אותם לגן עדן בגלל שהם זלזלו באנשים שלומדים קבלה. לכן היה תיקון שלהם לרדת לזה העולם, להתבטל לשני תלמידי חכמים שלומדים קבלה, הם באו אלינו, שמעו דברת קבלה, עכשיו יכולים להיכנס לעולם העליון. אבל די, ומי שמכיר באריזל, שהנשמה צריכה לרדת למטה אפילו ליום אחד, יש לה צער גדול. עד כדי כך אומר רבנו אריזל, שעדיף גיהנום ולא הצער הזה, השם שהוא. עדיף גיהנום ולא הצער. ולמה היה? לא שהם לא למדו קבלה, בסדר, לא ללמוד קבלה זה עניין. הם זלזלו באלה שלמדו קבלה. מה אתם לומדים קבלה? חושי משפט כבר עברת, אבן העזר כבר ראית, אתה יכול, נכון, זה הדעה שלך יפה מאוד, אל תזלזל, זלזלת, ירדת למטה. רבותיי, זה פלא פלאים, הוא אמר שהוא, הסבא שלו, אתה יודע, הרב בצרי זה משהו יעלו מלוטש, סבא שלו, משתי הצדדים, אחד זה הרב סן ממוצפים, מצד האבא, ומצד האמא זה הרבי דבטאיה. הוא אומר פעם אחת, רבי דבטאיה באמצע שיעור, התחיל לדבר דברי קבלה, ורב סן ממוצפי התחיל לרוד. אמר לו, רבי דבטאיה, רבי סלמן, אני גוזר עליך, תספר לכולם מה אתה רואה. אמר לו, לא, תספר מה אתה רואה. אמר לו, אני רואה את המלאך, הוא התחיל לתאר לו את המלאך, ואמר לו, דע לך. אמר לו, רגע, אני רואה את המלאך, ואני רואה את אבא שלי, אומר הרב סלמן, אני רואה את אבא שלי, את אבא של הרב סלמן, אני רואה את אבא, אומר לי, אל תפחד. הוא רואה את המלאך, ומאחור את אבא, תרגע, אל תפחד. אמר לו, רבי דבטאיה, מה שאתה מתאר, הגיע לכאן רבייב הסבא. היא הגיעה ללמוד איתנו עכשיו קבלה. הזכרנו עכשיו מאמר בזוהר, הגיע לכאן רבייב הסבא, בא עכשיו עכשיו, ביחד איתה ללמוד קבלה. אם יהודי מדבר, הוא לא יודע מה אומר לך. אתה מדבר, אתה עכשיו מניע עולמות, יכול לדעת מה אתה מדבר, זה כוח, יש האדם שמדבר, רבותיי יקרים. אז כמו שאמרתי, לא תזלזל באף אחד, אבל שנייה לפני שאני אסביר את הנקודה, לפני שהאדם עמל להבין מה זה בן אדם לחברו, ואיך אני מגיע ליעדים של בן אדם לחברו, צריכים לזכור, חבר'ה, את הדבר שאני חייב להגיד אותו. אתם יודעים, מי כמונו יודעים מה קורה עכשיו בדור שלנו? אני אומר לכם בתור איש ציבור שכבר 15 שנה מסתובב, ועוד לפני כן הייתי כאן בקריה גם בגיל 20, גם 21, לשמוע צרות של אנשים, זה צרות חביבי, זה צרות. לא אגיד לכם שאני מהצדיקים האלה שלוקחים את זה ללב וזה, אני משתדל, אם הייתי לוקח ללב לא הייתי פה. אני אומר לכם צרות צרורות שאנשים מדברים, מה שעובר על אנשים, רחמנא ליצלן. מה שעובר על אנשים אחר מה ניצן, הנה, אשתי סיפרה לי עכשיו, גיסתי, עובדת באיזה מקום עבודה, יש לה בחורה אחת שעובדת בת 30. בחורה הזאת, אימא שלה באמצע החיים, לא הרגישה טוב, הלכה לרופא, אמר, יש לך ניוון שרירים. והאימא הזאת לאט לאט הלכה והתנוונה, היום היא על כיסא גלגלים, היא עיוורת, היא לא עיוורת, היא רואה, אבל פשוט אף אפיים, אין להם כוח להרים את אף אפיים, זה נהיה כמו אבן, אי אפשר להרים. שם ישמור, בן אדם כמו אבן, רחמנא ליצלן. עבודה, והיא סבלה עם האימא הזאת 14 שנה, זה הילדות שלה, כביכול הייתה עם האימא. היא עכשיו בת 30, היא הרגישה קצת לא טוב, הלכה לרופא, אמרה לרופא, אני מצטער, מה שהיה לאימא שלך, תתכונני, זה בדיוק מה שיש לך.
עבודה, יש שמה יצרות ויסורים כאלה. נשים עוברים, זה עובר עם ילדים, זה בפרנסה, יש לו חובות של איזה... הייתי, הנה, כאן החבר'ה, הייתי בקו ההלכה. עונה שאלות בקו ההלכה ביום ראשון, בצהריים, 12:30 בצהריים, יש כאן הקו ההלכה, אז אני עולה שאלות, והאברכים איתי ביחד, בתורה. פתאום התיישר אחד, שואל שאלות לגבי צום, אדם קיבל צום, ואמרתי לו מההלכה, ואז הוא אומר לי, רגע, זה הרב גלזר, בקו ההלכה שאני עונה, לא יודעים שזה אני. כן, אני נכנס להתחבר לקו ההלכה, שומע רבנים, לא יודעים מזה, אבל הכל, מזהים את הכל. כן, זה לא אני או שולי רנט, כן, אחד משניהם. בקיצור, כן, או כרמלה מנשה, בקיצור, לא משנה. אז מה שלא יהיה. אז ככה, בקיצור, מדבר. הוא אומר לי, שנייה רגע, רגע, זה הרב גלזר? אמרתי לו, כן. אמר לי, הרב, זה אני, פלוני אלמוני. אמרתי לו, אומר, אני בחוץ לארץ עכשיו. מה קרה? אומר, הסתבכתי עם איזה אחד, מהם על החיים שלי, אני חייב לו כמה כספים, והרב והרבנים אמרו לי לברוח לחו"ל. שפרה שלו כאן, הוא נמצא בחו"ל, מאיימים על החיים שלו. בחור צעיר, אברך צעיר. אברך צעיר, מתוק, היה מוסר שירים. עכשיו נמצא בחו"ל, בורח. הוא לא יכול להגיע למשפחה, הוא אומר, להתקרב לארץ, מורידים אותי לך בארץ. שולח כסף כמה שיכול, איזה פחד זה. בשניות אדם מסתבר, בשניות. זה עם חובות, זה בריאות, זה רפואה. יש פה איזה אחד שיושב כאן עכשיו שיש לו חבר רופא שנמצא בקריית הרצוג, הוא אמר לו, אם אתה היית יודע בקריית הרצוג, יש אנשים הולכים רגיל. אם אתה היית יודע בקריית הרצוג, מה עובר על האנשים פה? אדם הולך רגיל, בא לבית הכנסת, אתה לא יודע מה עובר לו בגוף. יכול לדעת מה יש? רבותיי, אני חייב להגיד לכם, היום ראיתי רב שלומקה מזוויל, מביל על רעיון, אבל לפני רב שלומקה, הרב פישר אומר, הסטייפלר אומר, לפני הרב פישר, הסטייפלר, אומר הסטייפלר שיש לאדם צרות בחיים, שידע לו זה אך ורק ענייני בן אדם לחברו. צרות של העולם הזה, שהאדם לא יוצא מהם, זה ענייני בן אדם לחברו. אני קורא לכם את הגינת של הסטייפלר הידועה. בעבור שמצערים לחברו, צריכים לסבול צרות ואיסורים כל החיים. אני חוזר על הסטייפלר. בעבור שמצערים לחברו, צריכים לסבול צרות ואיסורים כל החיים. אתה מצער את החבר, חס וחלילה, צרות, אומר הסטייפלר, כל החיים. הרב פישר, פעם אחת הגיע אליו יהודי, אמר לו כבוד הרב, אני סובל. דינים. אמר לו, הרב פישר, אתה סובל? זה רק בן אדם לחברו. מי שסובל בעולם הזה, זה אך ורק בעיות של בן אדם לחברו. הוא הלך הביתה, עשה חשבון נפש. חשבן את הכל. את הכל! אמר לו, כבוד הרב, אני נקי. אתמול הייתי בקמפ של איזו ישיבה בנתניה. בתוך יער עשו את זה, בגלל שיש משרד הבריאות וכולי. אז ככה עשינו את זה ביער. בשטח של גרוס, של האתרוגים, שם הוא נתן את השטח. אז דיברתי שם, ולפני שהכנסתי להרצאה, אמר לי זה שארגן את הערב, הוא אמר לי שהוא היה מקורב לרבי עקיבא אדלשטיין. אמר שרבי עקיבא אדלשטיין קיבל את המחלה האחרונה שלו, הוא אומר, לקראת סוף ימיו, הוא הרגיש גם שהוא מת להיפטר מן העולם. הוא אמר לו, אתה יודע, עשיתי חשבון נפש על כל החיים שלי. הוא אומר, ויש לי רק בעיה אחת. שאני רואה את רק... הוא אומר, אני לא פוחד, אני יכול לעלות נקי עכשיו. הוא אומר, אני רק פוחד דבר אחד. זאת אומרת, כשהייתי בגיל 13 בישיבה קטנה, היה שם פורים רוב בחדר שלי, שהכין את הצחוקים לפורים רוב, אומר, והוא צחק שם על איזה מישהו בליצנות, ואני לא מחיתי. אומר, אני פוחד, אומר, כל החיים גלט, כל החיים לא פגעתי באף אחד, עברו עליי גלט, רבי ינקב, רבי ינקב אדלשטיין. אומר, אני מפחד מהקטע הזה שבגיל 13, בחדר, בפנימיה, בישיבה קטנה, שמעתי ליצנות על איזה אחד, ולא מחיתי. איזה פחד. איזה פחד. אז הוא אומר לו, מה עם הבגר שואל איפה היה, אחי חגה מהיינה? הוא אומר, הוא היה בחוץ, הוא היה בחדר. הוא מסודר בקטע. רבותיי, זה היום נורא. אז הרב פישר אמר לו, תבדוק בן אדם לחברו. הוא הלך הביתה, בדק, חקר, איבד, אמר לו, כבוד הרב, מחילה. בדקתי, לא פגעתי בסבור, כבוד הרב. אני חי את החיים, כבוד הרב, לא פגעתי בבן אדם. כל החיים שלי גלט, נקיים. אמר לו הרב פישר, טוב, אם אתה אומר שלא פגעת באף אחד ואתה סובל ולא נגמרים לך ייסורים, אז כנראה שאבא שלך פגע במישהו. והקפדה הזאת של אותו בן אדם שפגע, שאבא שלך פגע בו, עברה אליך, ולכן אתה סובל. רגע, מה, חסר עבירות? מה, שבירת העיניים ככה חופשי? בחייהם? תגיד לי, מה, שבירת הלשון? שבירת המחשבה? מה, שבת? תפילין אולי, לא כשרות, חסר? לבדוק את המזוזות? לבדוק את הכתובה? ישר המזוזה אשמה, ישר הכתובה אשמה. אומר לו הרב פישר, ידידי היקר, בן אדם לחברו, זה האש. אתה סובל? זה רק זה. היום ראיתי, שלומקה מסביב, אתה לא תאמינו. אומר, זה פשוט מאוד. אומר שבן אדם,
נמצא בבית ספר יסודי, עם מי יש לו עסק? עם המלמד והמנהל. שובר ישיבה קטנה שעוסק עם המנהל? לא. מי יש לו עסק? עם הרמים והמשגיח, הראש הישיבה. שהוא סיים את הישיבה המתרתן, עם מי יש לו עסק? עם אשתו והראש כולל. וחמתו. בקיצור, הוא אומר שהוא מגיע לעולם האמת, עם מי יש לו עסק? עם מי יש לו עסק בעולם האמת? רק עם הקדוש ברוך הוא. אומר רב שלום כביזביל, השם דואג שבן אדם יגיע לעולם האמת רק עם הבעיות של בן אדם למקום. אבל מה עם כל העבירות של בן אדם לחברו? אומר השם דואג להביא לו ייסורים בעולם הזה, שיגמר לו כל הבן אדם לחברו, ואז שיבוא למעלה לשמיים, יש לו עסק רק עם בורא עולם. אומר רב שלום כביזביל, כשאדם מגיע למעלה, מה שנשאר לו זה לתקן בן אדם למקום. אומר אלוקים דואג לעשות לו ייסורי, ייסורי תופת בעולם הזה, לגמור לו את החשבון של הבן אדם לחברו, השם ישמור עשה. ולכן אין מה לתלות ייסורים בדבר אחר. שיש לבן אדם ייסורים בעולם הזה, רק אין לבן אדם לחברו. אתה רוצה לפתור את הבעיה, סדר את הנקודה, והכל יסדר. פחד פרדים. יד אחד, היה גם בחוץ לארץ. נולד לו בן בשעה טובה. אחרי כמה חודשים, האמא באה להחליף לילד, היא מריחה הריח השם ישמור ויציל. אז היא אמרה, כנראה הילד עשה משהו קונבנציונלי, בלתי גרעיני. היא בודקת, היא רואה, סביר לחלוטין, מעונן חלקית. זה צ'ונט עם נגיעות תירס, לא יותר מזה. טוב, בקיצור, מחליפה לו, שמה לו מגבונים, שמה לו את הבייבי פסטה, שמה לו פסטה בלונז, שמה לו שם דורדורנט, אקמול, F-16. רבותיי, מה היא לא שמה לו? והריח לא עובר. והיא אומרת, ריח של נפטר, השם ישמור ויציל. סיפור אמיתי. ריח של נפטר. מה ריח של נפטר? ריח של בר מינן. טוב, הגיע לשם הרב צבי ווזנר, הבן של הרב ווזנר. אבא של הילד היה תלמיד של הרב ווזנר בארץ, הוא עבר לרוץ לארץ. שלמה קראו לו. אז הוא אמר לו, הרב צבי, אמר, שמע, שווה לעלות לאבא שלי לארץ. אבא שלי פוסק הדור, הרב ווזנר. הגאון האדיר, רב שאול הלוי ווזנר, לך אליו, שאל אותו, מה שיפסוק לך תעשה. טוב, רבותיי, הוא חיכה שיהיה איזה חלון, איזה בלזמני, איזה משהו, בינתיים הילד מסריח, מסריח, אי אפשר להתקרב. רבותיי, הם הגיעו לארץ. ואז הוא ניגש לרב ווזנר, אמר לו, כבודו הרב, ככה וככה עניין, הבן שלי, ואז אמר לו, הבן שקראו לי דוד מוישה, ככה וכך, והוא צריך לספר לו, כבודו הרב, אולי בשמות, הרבי לבדוק בשמות אולי לעשות איזה משהו ולמה, אז שאל אותו רב עוזר על השם מי הוא נקרא, הוא אמר לו, נקרא על שם אבא של, על סבא שלי. אמר לו, רגע, זה ילד השני או הראשון? אז הוא אמר לו, זה הראשון. אומר, רגע, אבל בדרך כלל נוהגים לקרוא על הסבא של האישה, על האבא של האישה, כאילו. אז אמר לו, הרב, יש בלגן. למה? הבן אדם בן אדם מאוד קשה. ומה שהתרדדתי לא מסתדר איתו. זה בן אדם קשה שאי אפשר להסתדר איתו. מעד החתונה, רק בלגן. אני מצטער, כבוד הרב. אז לכן, גם אין מה לדבר על בן אדם, בן אדם כזה קשה, כותוק זה נקרא, בן אדם כזה קשה, אין מה להסתדר, ולכן קראתי את השם על הצד שלנו. אמר לו הרב ווזנר, אכן נודע הדבר, יש פה קפדה חביבי, יש כאן קפדה, הילד הזה נולד וקראתי לו שם אחר, יש רובצת על הילד הזה קפדה, אז מיד עליך לפעס, אמר לו כבוד הרב, אין מה לפעס, הבן אדם הזה קשה כאבן, אי אפשר לדבר איתו. אמר לו הרב ווזנר, בוא, תתקשר אליו מהבית שלי, ותודיע לו שאתה מעביר את השם של הילד על השם שלו. אמרו לו, כבוד הרב, גם זה, גם זה, גם פטיש, גם חלב, גם חשמל. מה עושים? אמר לו, תעשה. הרבותיו התקשר, באור הכנס, הבן אדם אמר, מה אתה אומר? מה, אתה קורא על השם שלי, תודה רבה, אני מתרגש. רבותיו, הוא מגיע לשדה התעופה בקנדה, אשתו מתקשרת, אתה לא מאמין, 4 שעות, הילד מריח, שתבח שמולד, מריח כמו בוסם של טיטניום. בסדר, טוב התחלה 14 שקל, אז שזה יגיע לאט לאט. יגיע לאט לאט, 1 מיליון, לאט לאט זה יעלה. רבו ישראל, מה למדנו עכשיו עד כאן? שצריכים לדעת ולהפנים בפנים. צרות שעוברים על הבן אדם, ידידי יקר, יש לך צרות, דע לך, הצרות, זה בן אדם לחברו. מה עושים? מה עושים? סבותיי, תשמעו יסוד אדיר ורב. יש כאן שני מהלכים קצרים, אני, הזמן כאן רס לי, אבל שני מהלכים קצרים. רבותיי, מה זה בן אדם לחברו? מה זה נקרא להיות בן אדם? מה זה נקרא להיות אדם? שזה זוהר מפורסם,
בשיר, להיות אדם. אבל מה זה נקרא להיות בן אדם? בן אדם לחברו, צריך להיות אדם, מה זה להיות אדם? רבו ישראל, יש גמרא, הגמרא אומרת בסרט בא מציאה דף עמדלת, אומרת הגמרא, אני עכשיו בא לדחנות, אומר לו, כמה עולה, תגיד לי, נושא טוקי, כמה עולה טוקי? אומר לו, 120, אומר לו, טוב, יאללה, קח 120 שקל, ואז אני אומר, בא אליי בשביל משמע, עזוב אותך, יש לי גוזלים ערבים פי אלף תדועים, עזוב. ואז אני אומר, שמע, משה, מכילה, תביא לי בבקשה את הכסף מבחד הרע, על פי ההלכה יש בעיה, אין בעיה. למה? כי כל מה שלא משכתי עדיין את הטוקים, אז מה הדין? רק משיכה קונה, המאות לא קונות בישראל, המאות לא קונות. אבל אומרת הגמור, על זה יש דין של מי שפרע מדור המבול, הוא יפרע במי שלא עומד בדיבורו. דיברת, אמרת מילה, סגרת על המקר הממכר, אם לא היה כסף בכלל, זה נקרא רק דיבור. שרית ישראל יעשו עבלה, זה נקרא על פי הלכה מחוסר אלמנה. אדם שאין לו מילה, אומרת הגמרא, שאין שלך יהיה אין, לאו שלך יהיה לאו. אתה מדבר שתהיה, יש לך מילה, שתהיה מילה. אבל אם זה היה עם כסף, יש דין של מי שפרע מדור המבול, הוא ייפרע ממי שלא עומד בדיבורו. רבותיי, היה פה איזה בעיה? לא הייתה פה שום בעיה. אם על פי הלכה אני בסדר, למה מי שפרע מדור המבול, הוא ייפרע מי שלא עומד? רגע, אם על פי הלכה אני בסדר, אז מה הבעיה? על פי הלכה אני גלעת, מצוין. איי, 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 גמרא בגיטין ונה, הגמרא מספרת, על מה נחב הבית? כולם מכירים את הסיפור של קמצא ובר קמצא. שעל קמצא ובר קמצא נחב הבית. וגם שם יש הרבה מהלכים. אבל הגמרא אומרת, מעשה בשולי הדנגרי. איזה אחד שעבד אצל איזה מישהו. עבודה בשולי הדנגרי. ואמר לו, הצעיר נדלק על אשתו של המבוגר. והוא אמר לו, תשמע, אשתי עשה לי בלגן, לוחצת עליי. אמר לו, גרש אותה. אבל הצעיר רצה אותה, והשיא אותו יצא את המבוגר לגרש אותה. אמר לו, אני רוצה לגרש אותה, אבל כתובתה מרובה. אמרת לך הלוואה, אל תדאג. תן לו הלוואה, גרש אותה. מה עשה הצעיר? התחתן איתה. הגיע יום הפירעון. אמר לו, אין לי כסף, אמר לא משנה, בוא תעבוד אצלי בבית. אומרת הגמורי רבותיי, הוא בא לעבוד אצל מלצר בבית. והיו השולי הדנגרי הזה ואשתו של הראשון יושבים ואוכלים ונהנים ושמחים, וזה היה משרת אותם, מוזג להם כוסות מים. והיה מביא להם את השתייה, והדמעות שלו נושרות על המאכלים ועל המרק. אומרת הגמורי, בדמעות האלה נחתם דינה של ירושלים בבית שני ונכחדו מן העולם. הדמעות האלה החריבו את בית המקדש. רבותיי, גם כאן לא היה פה שום בעיה הלכתית. וואה, אמרת לו, אשתי חופרת, גרש אותה, אין לי כסף, קח הלוואה, ואפילו לא נשמע בן אדם נחמד. נכון שבתוך ליבו הוא רצה אותה, אבל תשמע, היה כאן איזה משהו, אתה יודע, איזה אפס, איזה נגיע, אבל הכל, התחתן כדת משה וישראל, קידש אותו איזה אחד המקובלים בפומפידיטה, חבל לך על הזמן. הוא עשה חנוכת הבית, רבים עם כל האברכים של ישיבת נהר שלום, המקובלים. מה הבעיה? רבותיי, תשמעו מה כותב הנציב מוולוז'ין בספר עמק דבר. על הפסוק, אל אמונה ואינה ואל צדיק וישר הוא. מה זה צדיק וישר הוא? אומר העמק דבר, הפסוק הזה הולך על חורבן בית שני, שתמצא בכל המקורות שבזמן חורבן בית שני היו בקיאים כולם בתורה, בעל פה, מדן ועד באר שבע, תינוקות שהיו בקיאים בטומאה וטהרה. וכולם נכחדו מן העולם. למה? חבל שלא הקריב את עיקת הלשון, שאף על פי שהיו לומדים תורה בהתמדה, לא כמו בית הראשון, שהיה שם עוזבה מתורתי, שהיה חסר וערב נא, בבית שני גם היה וערב נא, אבל מה היה חסר? הוא אומר שלא היו ישרים בליבותם. הוא כותב שמי שהיה אומר שלא כדעתם, היו מחשיבים אותו כאפיקורס. אם מישהו היה חולק עליו, אתה חולק עליי, אפיקורס. אתה חולק עליו, אתה לא באשקופה, אפיקורס, כך אומר הנציב. אומר, ועל זה נחתם דינה, זה נקרא, לכן השם מהצדיק וישר, שלא יהיה לך שאלה איך הם מתו הצדיקים האלה, שהיה להם וערב נא, הרי בית ראשון היה חסר וערב נא, אז בית שני היה וערב נא, אם היה וערב נא, היה תורה במתיקות, אז איך יכול להיות שהם נכחדו מן העולם? אומר לך הנציב מוולוז'ין, תדע לך ידידי היקר, ידע השם יתברך שבתוך הלב היה איזה נגיעה, בתוך הלב. ולכן בתשעה באב אין שלום. וגם אין לימוד תורה. כי רואים שבבית שני הלימוד תורה לא עזר, לפעמים הלימוד תורה מביא לאדם גאווה. אומרים לו, דן, תעצור, תעצור רגע מהלימוד. רד, רד, רד. רד מהלימוד, ועכשיו תחשוב. היום אסור להגיד שלום. שאומרים שלום, אז אומרים ברחוב,
אז אני רואה את פיחס, שלום עליכם פיחס. פיחס הוא חבר שלי, זה שלום אמיתי. אני רואה את בוחבוד בית, הוא חבר שלי טוב, שלום אמיתי. חיים, בכלל. יש אנשים המשורים בחוף, אתה אומר להם שלום סתם. למה? פרצוף רואה פרצוף, שלום. וזה גם עובד שאף אחד באמת לא שואל שאלה. תגיד, תגיד, אחד אומר, מה קורה אחי, מה נשמע? הוא אומר לו, אחי, מה המצב? וכל אחד הולך ולא, לא אכפת לו, בסדר, לא בסדר, כן. מה קורה אחי, ברוך השם, מה קורה אחי, אתה יודע, אין תשובה. כי אף אחד באמת לא רוצה לדעת. הוא גם לא שם למה אתה עונה לו. מה יקרה אחי, אל תשאל, הודיעו לי שאני מת. מה נשמע אחי, מה איתך? הוא אפילו לא שם להם. ברוך השם. הילדים בסדר? כן, אני מת, אבל הילדים בסדר. ברוך השם. הוא אפילו לא שמע מה הוא רוצה להגיד. זה נקרא שלום לא אמיתי, והיא לא מדבר. על האלה שאומרים, קפוץ, קפוץ אליי לאיזה קפה, קפוץ אליי. הוא יודע שהוא לא יגיע. קפוץ, קפוץ, פנק אותך אחי, קפוץ. קפוץ לאיזה קפה, עכשיו הוא יודע שהוא לא יגיע. הוא יודע, הוא קמצן, גם הביא לו קפה של מושקוביץ, וגם אחרי זה נשמע, קבית וחצי זה עולה 4 שקל, ושתי קביות קפה, בכלל זה לא אצלנו. הוא יודע. אבל דבר אצלנו. מי פעם עושים הכולל הקודם, היה איזה אחד, חופר, שמגיע לכולל. אז הוא אמר לאחד הבחיר, יאללה, אתה כזה קמצן, תזמין אותי פעם שבת. אמר לו, בכיף אחי, תבוא מתי שאתה רוצה, אני פעם אמרתי לך, לא, הבית שלך אחי. רבותיי, הוא לא האמין. ההוא בא עם אשתו, ליל שבת לסעודה, דופק עובדת. האברך אמר לי, שמע, מה אני אעשה עכשיו, זה נופל, זה לא יוצא, עכשיו זה סוג האורחים, אתה יודע, שיושב, לא יוצא. זה חבר'ה שבאים לך עם סרט כתום של המתנחלים, זהו, אין לגור. זה יושב רק כאילו בכפר מימון, לא יוצא. זה המונה, אין, לא יוצאים. זה דוד היסמניקי, דוד, אין, לא יעזור, הוא לא יוצא מהבית, יושב לך על הספה, חבל על הזמן. הוא אומר לי, אשתך, מה עם כיבוד? מה עם כינוח אחרי האוכל? מרגיש חבל על הזמן. אחד אחד שירח אורחים. קיצור, לא הולכים, לא הולכים, יושבים, לא עוזבים את הבית, ירני, לא עוזבים את הבית. לא עוזבים את הבית. טוב, אז התחיל לעשות ככה. אמרו לו, מה זה? אמר, אנחנו נוהגים 5 דקות לפני השנה לעשות התעמלות. אמרו לו, יצא טוב, גם אנחנו נעשה. תג, ככה, ביחד. טוב, למחרת הגיעו לאברכים אחרים. וגם, הוא לא יודע איך לסלק אותה. אחרי איזה שעתיים קיבל עצמי, אמר להם, חבר'ה, אני יושב כאן כי יש לי אורחים, אבל אתם, מה אתם עושים פה? אני יושב כאן, יש לי אורחים, צריך לארח אותם. אתם, מה אתם עושים כאן, חבר'ה? תחפף, יאללה. לא עושים, יש כאלה, השם ישמור ויציל, זה מכה. 12 בצהריים בשבת, אתה יודע, אתה אחרי החמין, אתה יודע, עין ימין ועין שמאל לא מתקשרות, אתה מכיר את זה, כן? שעין ימין מרפרפת לכיוון המיטה ועין שמאל רוצה את החוק לישראל או את השתיים מקרא, אתה מבין, אין קשר בין עין ימין לעין שמאל. עכשיו, אוזן אחת לא שומעת ואוזן שנייה מלאה גריסים עדיין, אחת המלא גריסים היא עדיין מלאה בגריסים. אין תקשור באיברים של הגוף, אתה יודע, וזה השעות הכי יפות, אתה יודע, זה הכי כיף ללמוד שהראש נופל, אתה יושב על השפה, פתאום אתה קורא את הגמרא 5 מקרא ו-800 דרגון, אתה מכיר את זה? אתה בקטע הזה יכול לחזור עליו על פה חביבי, והחפץ חיים לא בקיא ככה, כן? ואתה יודע, פתאום טלאק, הראש שלך עף ככה שמאלה, וטלקליק, טלאק, חבל על הזמן, איזה יופי. ואז אשתך אומרת לך, לך, לך לישון, נשמע, אל תסבול, לא, אני לומד, טלאק, זה השעות הכי יפות האלה. אני אצל שגדלנו בחולון, הרב חיים רבי, מורי ורבי, בליל שבת היה שולח אותנו לכל מיני בלבטים לתת להם חיזוקים. ליל שבת. היה איזה פרסי אחד שהיינו מגיעים אליו, היה פותח שולחן, זה אומנם פרסי, אבל עשו בדיקה, DNA, פרסי, כן, אבל פותח שולחן, חבל על הזמן. אשתו הייתה בוכרית, איזה שולחן, איזה שולחן. עכשיו כל הבחורים רוצים להגיע לשם, יש עניין לחזק שם, לחזק את הגוף, אתה יודע, לאכול טוב. בקיצור, רבותיי, היינו חוזרים, היינו עושים עונג שבת אצלנו, 11 וחצי בלילה חוזרים, הוא היה מוציא ביצים קשות וחומוס, היה מכין חומוס כזה, טרי כזה, וסלטים, ואוכלים, 11 וחצי, 12 בלילה, ודברי תורה, ושירים. עכשיו, ושלא היה עונג שבת, עם הבן הזמנים, אז היינו עושים את זאת הסעודה. חבר'ה של החולון, הוא היה פותח שולחן עכשיו, היינו יושבים, והמשפחה שלו הייתה כזה במטבח, הוא היה צדיק. ואשתו תמיד הייתה אומרת לי, תעשה טובה ליאור, תעשה טובה ליאור. תעוררו אותו שהוא גם מגיד דברי תורה, והוא גם ישיר, הוא עייף כזה, תעבן, תעשה טובה. טוב, אבא, היינו מביאים לו גרעינים,
עכשיו הוא היה עייף, היה כל השבוע קם בארבע, עבד בירקות, בשוק, היה נוסע להביא את הירקות, אתה יודע, אלה מסכנים עובדים כל השבוע, מגיע שבת, חביבי, הוא שם את הביג'אמה כמו קיפי, חביבי, איך הוא נהיה מעגל, יושב לך, אתה יודע, מערב שבת, מיום שישי עד מוצא שבת, לקראת צמיחה נחשפה נפשי, כי בציפית יצא חופשי, וחיפוך הקראו, פחד פחדים. ואז הוא מפצח את הגרעיני ככה, עודיי, זה מצחיק, כאילו, הוא מפצח, קצקס, קצקס, אתה יודע, הוא פיתח שיטה לפצח שהוא רדום. זה אומר, כמו רובוט ששוטף את הבית, הוא פיתח שיטה, עודיי, הוא עובד, הכל באוויר, זה משהו, טק, טק, משהו, מכונה, עובדת. אז אמרתי לו, תשמע, לא נעים, אשתך ביקשה ממני גם שאתה תשיר ותגיד דברי תורה, אז הוא היה פס עם ג'ונם בבא, שאחרר אותי מותק. אמר לי, בלם, בלם, בפרסי זה נשמה, בלם. כל שבוע אני מחכה לנחיתות האלה, בבא. כל השבוע אני מחכה לנחיתה הזה. אומר, זה החיים שלי הנחיתות האלה. זה הכי כיף, אתה חצי בית כאלה, זה כיף. אתה יודע, ואחרי כל הנחיתות, אז אתה מגיע כביכול, הגעת לשוליים, הגעת סוף סוף במיטה. איזה שינה. אתה יודע, בן אדם גמור, עייף. פתאום 12 בצהריים אתה חצי מת, פיקות דלת. שניום! שבת שניום! יא רני, יא בויה, מה אני עושה עכשיו? אתה יודע, זה חבר'ה לא עוזבים, לא עוזבים. אני הייתי עושה שיעור בחולון בליל שישי, מזמן, בבית של ברונו. היה שם אחד שמגיע, אמר לי, הרב, אני לא יודע מה לעשות, אמרתי לו, מה קרה? הוא אומר, כל שבת מגיע אח שלי עם אשתו והילדים שלו ב-12 בצהריים, והם נשארים אצלי עד אחרי סעודה רביעית, 12 בלילה. אומר, הם אוכלים סעודה רביעית, מתקלחים שם הכל. לוקחים דברים הביתה, אומר, כל שבת! מביא אשתי כזאת עדינה, עוד תה, עוד קפה. ואני אומר לה, מה עוד תה? שתו כבר, די! שלחי עוד דם! אבי מסכנה, מה הנימוד? אולי עוד תה, אולי עוד קפה, שלחי עוד הביתה! איזה קשה זה, חביבי, זה קשה. אבל תשמע, כלל למדתי מרבותיי. עדיף שתהיה אש קטנה ולא אש גדולה. דיינו, מה עדיף? שתגיד לו שמע אחי, אני שם, אני אוהב אותך, קשה לי. אני אוהב אותך, תבואו מדי פעם ביום חול 10 דקות. או שאני לא נמצא, אתה יודע, תבואו בכיף, אשתי תאכיל לכם את כל הוויסוצקי, דיברה עם ויסוצקי, כן, שלכם. אבל שמע, זה מפריע, אני אוהב אותך, אני רוצה לנוח, רוצה ללמוד, אתם נוחים, אני כל שבוע, הוא מסכן, אני עובד גם בסוג של מאפייה. אמרתי, זה נקרא אי-נעימות, זה אש קטנה. זה עדיף מאשר שהוא יבוא, ואתה כל השבת מקלל אותו בלב. זה נקרא עדיף אי נעימות קטנה, מאשר אי נעימות גדולה. לפעמים הבא, גיסך המתקשר רוצה להגיע. ויש לו ילדים, אחד IDHD, אחד CP, השני אוטיסט, הרביעי מטפל בכל אלה. אתה יודע, אתה בא הביתה. הם באים לך הביתה, נגמר, ויש כאלה ילדים היפר, מגיעים לבית, ובפרט שאתה מקפיד על הניקיון, פדנט, ואיך שהם נכנסים, אתה אומר, יימח ויידח, יימח ויידח, שישרף ערפאת ובניו, וכל יוצא חלציו והנלווים אליו, והולכים כמעשיו, שמציקים ליהודים. מה עדיף? עדיף טלפון קטן, שמע נשמה מכילה, אל תבואו בלי להודיע. שיעור זה לא נעים זה, אה? איזה לא נעים זה? זה לא נעים, אבל עדיף אש קטנה מאשר אש גדולה. ותיזהר לא לתת תירוצים. למה? תשפו שיחת טלפון. מה נשמע? שלום, מה נשמע? אנחנו באים אליכם שבת. בסדר, נכון? אפשר? יא, מחילה, לא מסתדר. למה? למה? מה קרה? מה יש? מה אתם נוסעים? נבוא איתכם? לא, לא, לא מסתדר. תשפו. למה? לא, מכילה, ואז הוא מתחיל להסביר לו. תגיד את האמת, הילדים שלך שיהיו בריאים, הם מתוקים, נשמות טובות שירדו בין השמשות, עם השקדיה ופי האתון. באמת הם מתוקים, שבשמור אותם אצלו בבית גיל הזהב, במהרה. הם באמת מתוקים. אבל כשהמתוקים שלך נפגשים עם המתוקים שלי, זה נהיה... והפינת המתוקים זה בלגן שלם. איך שהמתוקים שלך נפגשים עם המתוקים שלי, הפנים שלי הופכים לחמוצים. מה הוא אומר? אז מה הוא אומר? עשית את הטעות של החיים שלך, אחי, מה אתה מסביר לו? הוא אומר, לא, אל תדאג אחי, אני אשמור עליהם. מי עשה בלגן? הקטן? אני פירקתי אותו מוצא שבת. אמרתי, פעם אחרונה אתה מפריע הבית של דוד.
עד אני שומר עליהם, תפור עד ידעת, יאללה זה ילדים, עד המלאכה. של מה אמרת לו? הרי לכל בעיה שובה, עוד משמע, אשתי לא מרגישה לו, נעזור לה. של מה יש לה אחות? אחות תומכת, מסייעת, שמע אחי, לא רוצה את האחות הזאת, שמע, כן? אני מספיק פרופסור, לא! מה קרה לך אתה? עזוב אותך, תגיד לי, אשתך אשתי הרגועה! אשתי הכינה דברים, אתם תכינו את האוכל, אנחנו נביא את הסלטים, מה הדברים? יאללה, כן, הפיל את האוכל עליי. והוא קונה לך את שתי סלטים של מיקי שהוא קיבל בחסדנו מי, תו שין עין וו! חילקו בהלוויה של הרובדיה. רבותיי, מה עושים? תהיה אשכנזי, שימו לב אשכנזים. לכן הם חיים הרבה, לכן הספרדים מתים מהר. שימו לב. אתה מתקשר לאשכנזי, כן, לגבי הבן שלי בתלמוד תורה, בסמינר, בת בסמינר. כן, מה השם? כן, אני רואה כאן משפחת שמזיין, כן, עוד בחורה נהדרת. בחורה נהדרת, אבל פשוט זה לא מסתדר. רגע, למה לא? כן, לא, לא, לא מסתדר. למה? לא, כן, בחורה טובה, נהדרת, אבל זה לא מסתדר. אבל למה לא, הלו, זמבולובסקי? אני צריך רימון בבית, תולי שעות הזקן. הוא אומר, כן, אתה צודק, אבל זה לא מסתדר. תגיד למה, מה, בעיר השמיים? לא, זה לא מסתדר. מה לא מסתדר? כן, לא מסתדר. הוא חכם, הוא לא נדחה פתח. מה? מה, מה, כל מה שהוא יגיד, מה, תגיד על הבת שלך לא? תגיד, שמע, ראינו את הבת שלך, אין גרביים של אדידס. שלי אדידס, אחי! אני רק פומה. מה קרה לך, לא יכול להיות? הבת שלי עם גרביונים, שמה זה, אפילו אכל עליה וסמלת השבת לא היה לה, אחי. מה, הרבנית קניאבסקי הייתה מביאה גרביים מהבת שלי, מה קרה לך, אתה נורמלי? הם יודעים לא להיכנס לזה בכלל. ודאי, הספרדי, נשבע לך באמא שלי, אחי, בקבר של סבתא שלי, בשיניים, בשפם של חמי, בשן זהב, של דוד שלי הבוכרי, שנלקח באמצע ההשכרה, שלקחו לו את הצלחת והוא נפטר מדום לב. הוא יודע, לא נכנסים. מכילה, לא מסתדר. מה, לא, היא נהדרת, אבל זה לא מסתדר. כאלה, גדדה, אפשר להגיע לך, איי, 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 חבל, חבל, לא מסתדר. מה הבעיה? לא מכילה, משהו אישי. משהו אישי, שיחשוב מה שהוא רוצה! שיחשוב איזה סימן שהוא רוצה בשולחן ערוך. לא מסתדר. לא נעים, זה יעבור. זה כואב. זה יכאב. אבל בסוף... איך אמר רב שלמה? רב ארצי. רבי ברצי מן הדבורנה. סיבת לכם בישיבות אצלנו, העבירו פעם דיסקים של שלמה ארצי, ועשו יש משאירים כאלה, כן? אבל אחד הבחורים היה עבירות שלמה ארצי, אז הוא העביר לבחור אחר דיסק של שלמה ארצי. אז הוא כתב על זה שין א', אז המשגיח שלי אשכנזי, אומר שין א', ווס, מה זה שין א'? אומר לו, גודם זה שגה סריה. שגה סריה, גודם, יפה, חזק. שגה סריה לקח חצי כדור להרגיע את עצמו, יפה, יפה. קיצר רבו ישראל. זה, אל תיכנס לקטנות. דהיינו, זאת אומרת, עדיף יש קטנה ולא גדולה. למה? כי שיש גדולה, יש קפדה, יש בלגן רציני. רבותיי, אבל אתה, שאתה מזמין אנשים סתם, קיצור, הוא הזמין את ההוא, הוא בא לו בליל שבת דפק לו, סבל לי אברך, הורדנו נעליים, עשיתי כל הבית שקט, שקט, כולם שקט. אומר, הרגעתי את כולם, והוא צועק לו, אחי, אני יודע שאתה בבית, אחי, פתח! פתח! של מה דיברת? אמר, למה אתה לא מזמין אותי שבת? מה, רצית להראות? מה, הבית שלי פתוח, תבוא, שם את הצעות, אחי. נגעת, נסעת, מישהו דופק בדלת, פותחים לו. מה היית צריך להגיד? מכילה, כן, כן, שבעזור, אין לי זכות, אין לי זכות, אין לי זכות. לארח אותך צריך זכויות, אין לי זכות, כנראה זכות אבות, כנראה רק אברהם יכל לארח אותך. הבנתם? ובן אדם לחברו צריכים להפעיל את המוח. א', תהיה איש אמת. כמו אותו אחד, הוא עשה הכל, לפי ההלכה. אבל זה היה נבלה. זה הכל לפי ההלכה. גט, קידושין, כתובה, סודר. אבל זה נבלה. ככה מסביר. היה עוד דבש. ולכן, ביום תשעה באב,
לא אומרים שלום, תבדוק אם זה אתה אמיתי, זה היית רוצה, זה אתה לא אומר עכשיו שלום. היית רוצה להגיד לו שלום? לא כזה מפריע לך, נכון? סתם חרת ברת, זה אתה אומר לו שלום? כן, הייתי רוצה להגיד לו. וזה, אומרת, אישה באב, אתה בודק, למי באמת מפריע לך שאתה לא אומר שלום, ולמי לא מפריע לך? רבותיי, תשעה באב זה זמן שהבן אדם יהיה לו קצת נגיעות של אמת, ולכן מי שפרה מדור המבול, הוא יפרע ממי שלא... למה? למה צריכים פריעה מדור המבול? דור המבול הם לא עשו שום דבר נגד ההלכה. הם לקחו, אתה יודע, הם לקחו כל שנייה, הוא בא לחנות, לוקח שקד, תואם. לא משהו. לא משהו. סיבדתי לכם מהסקנה של דל אוטובוס. סקנה אחת תימניה על דל אוטובוס, כל המביאה נהג שקדי. והיה לו שקדים. אחרי שבועיים, הוא אומר לה, סלחי לי גברת סיונה דנעמי, אתם לא נוהגים לתת. היה לכם אחד, בעדה בועז שרעבי, הוא שר לתת, והחרימו אותו התימנים. מה זה לתת? ואת כל המביאה לי את השקדים, היא אומרת, אשתי יהיה בריא שמשמור אותך. אני קונה, אין לי שיניים, אני קונה עם השוקולד, אני מוצצת, מה שנשאר, מביאה לך. מה יוצא? מביאה לך? אחסנו, כן? ככה סדור, מה עושים? לוקח שקט, כאילו אתם הבאים, אני זוכר שהייתי ילד, היה את החמוצים אז, אז בחנות היה את החמוצים, אתה יודע, אוכל את החמוצים, ככה גבילה צהובה, קיצור, אכל אוכל בוקר הולך, בצהריים הבא, אותו עם הפסטרמה, אותו עם החמוצים, אחת צהריים, והכל פחות מכזית, הכל, אתה יודע, פחות מכשווה פרוטה. אין מה לטעום. קצין מטבח ראשי שנותן הוראות לסיפון, הוא בא רק לטעום. מה שקוראים לזה ביידיש, כמרה שלורה. רבותיי, אז זה לך בבית. על הדברים שעל פי הלוך אין בעיה, אין בעיה. אבל המידות, הלב, יבוא מי שיפרע מדור המבול שלא הייתה להם בעיה בהלכה. אבל השם שנא אותם, כי הלב שלהם לא היה ישר, ויפרע מאותם אנשים שלא עומדים בדיבורם, ועושים דברים קומבינות, על פי ההלכה, אבל קומבינות. בואי נסיים, אני מסיים, אבל עוד קרץ' קטן. כתוב שנפטר אהרון, השתברו הלוחות. מה הפשט השתברו הלוחות? יש בלוחות את החלק של בן אדם למקום, ויש בלוחות את החלק של בן אדם לחברו. כשאהרון נפטר, אנשים לא התייחסו לבן אדם למקום, לחברו. רק נשאר בן אדם למקום. כולם עכשיו עובדים חזק על הבן אדם למקום. רבותיי, יש בזה קלץ' עמוק. כשאהרון נפטר, אז נשבר הלוחות. מה היה לאהרון? אהרון הצליח לגשר בין כולם. אהרון הצליח לעשות גישור בין כל האנשים. גם אנשים שלא מסתדרים, אהרון הצליח לגשר ביניהם. איך? הוא היה משקר לשם האמת. פלוני חולה עליך, לא ישן בלילה. היה בא לעשות שלום בית, אומר לגברת, שמי גברת ריקה, את לא יודעת כמה מושון, לא ישן בלילה, מאז שזרקת אותו מהבית, הוא כל יום סרנדות, כמה שירים הוא חיבר לך, חבל על הזמן. שלח להביא מדינה, חבל לך על הזמן, ים שירים, סרנדות, על החלון ישבתי, זיכרון לריקי כתבתי, הנה נפל היפרון, פיל פיל פילון, שירים לגיהנום, דברים כאלה, שירים יפים. ואומר גם לו, אל תשאל, מה שהיא זרקה אותך, אין לה מנוחה. אין לה מנוחה. אתה יודע, הוא חוזר הביתה, בוכה, והיא בוכה, היא בטוחה שהוא עצוב עליה, והיא בטוחה, והוא בטוח שהיא עצובה עליו, ושתי החונדולים בוכים ועושים שלום. עד המריבה הבא. אהרון היה משנה למען השלום. רבותיי, תשמעו פשט. כתוב בתורה, בצדק נשפוט עמיתך. אומר רש"י, נאמר לדיין, בצדק תשפוט ומשפוט עמיתך, כפשוטו, דבר אחר, הווה דן את כל אדם לכף זכות. מה זה כפשוטו? על הדיין. דבר אחר, כף זכות. הפסוק אומר, בצדק תשפוט עמיתך, מה זה? על דיין. זה כפשוטו. אומר רש"י, דבר אחר, הווה דן את כל אדם לכף זכות. רבי אברהם משתנא אומר משהו אחר. אומר, צריכים לקרוס לרש"י ככה. בצדק תשפוט עמיתך, כפשוטו דבר אחר. הווה דן את כל אדם לכף זכות. מה הפשט? אתה רואה בן אדם אשר החל לתפילה. מה הפשט? ישן. מה הפשט? נחר. מה הפשט? בטטה. מה הפשט? סנקת מוכן אדמה. מה הפשט? עצלן.
אבל אולי, אולי הוא לא הרגיש טוב כל הלילה והוא נרדם רק ב-6 בבוקר. אבל הפשוטו זה לא קרה, הפשוטו הוא שהוא נראה כמו שור. אולי הוא לקח כדור ועכשיו הוא בסדר. וכל הלילה הוא סבל, קיבל אנגינה, והתנפחו לו השקדי. וכבודו רואה, הוא לא חש בטוב, אבל הוא חש טוב, לא משנה. מהקציצות. אומר רבי במשלן, בצדק נשפוט עמידך, כי פשוטו דבר אחר, את הפשוטו, תיקח לדבר אחר, במקום להגיד פשוטו הוא נוחר, תגיד לו, דבר אחר הוא חולה, ואז ודן את כל האדם לקו סחור. אין, חידוש נפלא. השפע חיים מצאן, שהוא עבר את השואה, הדרשה הראשונה שהוא אמר זה ככה, צור אל עדך תשי, ותשכח אל מחול אליך, נכון? מה הפשעת? כולנו מכירים, שם נתן שכחה לבן אדם, ובשכחה הזאת שוכחים אותו. זה מוסר שיש בפרשת האזינו. אבל השפע חיים מצאן, כל זה מורגמה כניסוד גדול. הוא אומר, צור אל עדך תשי, ותשכח אל מחול אליך. הוא אומר, זה שעשיתי לך את השכחה ואתה שוכח אותי, אל מחול אליך, מה הפשעת? מחו לך, אני על אלבוני מחו לך, אבל ויחס וינעץ השם יכעס בניו ובנותיו. דע לך, אם אתה פוגע בבנים שלי, על זה אני לא מוכן לך. צור אל עדך תשי ותשכח אל מחו אליך, מה פשוט, תשכח אותי, אין בעיה, מחו אליך, מחו לך. אבל ויחס השם וינעץ ויכעס בניו ובנותיו, אם אתה מכעיס את הילדים שלי ועושה צער לבנים שלי, זה אני לא מוכן לך, מה אני עושה. מה צריכים לעשות? עבדי, אני מסיים, תרגיל אחד, תרגיל אחד. כמו שאמרתי מקודם, קו זכות. אם אתה מתחיל להסתכל על אנשים בקו זכות בעין טובה, דע לך, אתה חי חיים יפים. אשתך כועסת, למה היא כועסת? קודם כל גבר ואישה זה לא אותו דבר. אישה היא מלאה בהורמונים. אישה זה לא כמו גבר, גבר כל החיים אותו דבר. מאז שהוא נולד עד שהוא מת, אותו פרצוף גם. מדי פעם מתרגש יותר, פחות, אם אשכנזים רואים עליו לפי הצבע של הפנים. תימני, הוא יכול למות. אתה לא רואה בחיים שהוא מתרגש, מת, הוא נראה כמו חי. גם אחרי 14 שנה בקבר, אותו דבר. מה קרה, יש גת? אישה, רחמנא ליצלן. בפרט אם היא נולדה בחודש מאזניים. או תאומים. שם ישמור ויציל, מי שיודע. אתם יודעים, אומרים שכל השירי האהבה שנכתבו על ידי זמרים גדולים ואומנים גדולים, זה פעם קראתי איזה מחקר לפני אולי 15 שנה. שזה נעשה על נשים שהמזל שלהם הוא מזל מאזניים. אישה במזל מאזניים, זה בבוקר אומרת לך ממי, ובצהריים סמי, כפשוטו. היא לא מאוזנת. עכשיו, היא לא אשמה, זה היא. היא לא אשמה שהיא מפגרת. זה לא פיגור טבעי, זה משהו מולד. עבודה מסכנה, היא לא אשמה. שהיום הגבר, כמובן שישראל מעל המזל, ואם היא תלמד מוסר ותגדל לזקן, אז יש מצב שהיא תתחזק, אין בעיה. נכון, אבל אתם צריכים לדעת, רבו ישראל, צריכים לדעת שאם אתה לא לומד את האישה, כשאני התחתנתי, תשמע טוב, אני התחתנתי, ניגש אליי זקן אחד. אמר לי, תשמע טוב, יא בויה, יא חביבי. הוא היה ספרדי, אבל אמר לי באנגלית משפט יפה. Happy wife. Happy life. אישה שמחה, חיים שמחים. אם האישה עצובה, גם שאתה צודק, חביבי. בכביש, אל תהיה צודק. תהיה חכם. אם האישה, חביבי, זה גביל, מלא פיתולים, עליות, ירידות, ודי, אין קליטה גם. אתה נכנס, אין קליטה, תפוס הקו, אין רשת, השיחה אסורה. עכשיו אסור לדבר, תיזהר, סכנת הדלקה, תיזהר, סכנת החלקה, וכל הזמן עבודות בכביש. כל הזמן צריך לעבוד על עצמך, כל הזמן. כל הזמן צריך לעבוד על עצמך. כשאני התחתנתי, הלכתי לראש שיבה שלי, איש גדול. אמרתי לו, רב, אני צריך את איזה הדרכה מסוימת? הוא אמר לי, בן תורה אמיתי לא צריך הדרכה. אמרתי לו, למה? אתה אומר, זה ליטאי. הוא אומר לי, מה זה גמורה? גמורה, מה זה גמורה? ואם תימר, ואין לו אימר, ויש לו אימר, ואם תרצה לו אימר, אין לו אימר. הוא אומר, זה אישה.
אומר, באישה, אם תלך את הראש בראש, לא תצליח. לכן צריך את הגמרא. ואם תאמר, מסכנה, אולי עכשיו היא במצב לא טוב. ויש לומר, אולי אבא שלה גם לא החמילה שהייתה קטנה. ואם תאמר, אולי אמא שלה גם הייתה צריכה מטפלת ויועצת בגיל 5. ואם תאמר, תדע, אולי הייתה לה בכלל תומכת, לך תדע, הייתה בכיתה קטנה. בכיתה מחוננת, ילדה מיוחדת מאוד. הייתה מספר אחד בעלה. וכנ"ל גם האישה לגבי הבעל, בפרט בדור שלנו. היום הנשים הן חכמות, והגברים לא כל כך. מחילה מהגברים, כן? הן לומדות בסמינר הלכות. אתה יודע, עברו, אתה יודע, בישיבה, סדר א' הוא ישן בעיון, סדר ב' הוא ישן בבקיאות, סדר ג' עושה הכנה לקרין. עכשיו, הוא מתחתן, אתה יודע, בכל השלוש, שש שנים בישיבה הוא למד 20 דקות. וגם זה כי היה מבצע. אני צוחק, אני אומר, יש כאלה דברים, צערי הרב, יש, והיא בסמינר, עשה בגרויות, ביהדות, דינים, הלכות, היא מתחתנת, היא אומרת, תגידי רגע, מוקצי מחמת גופו, או חסרון כיס, תגידי, מה יותר חזק? אומר לה, מי שמנצח, לא כאילו. מי יותר חזק, אני יודע מה אתה, על הארץ, מאיפה אני יכול לדעת, כן, סיפרתי לכם, אבל איציק והכיתה שלי, אני אחד איציק והכיתה, עצלן של הכיתה, הוא היה עצלן. הייתה לי מורה לערבית, קראו לה בסמה אבו סמרה, שם פרטי של מחלה, שם משפחה של מיקרופ, משהו מפריד. היא הייתה שד, היה לה טלטלים, כבש כזה, כבש, כמו הסקוט של שבת, שגם בשבת מותר לשטוף כלים. ראה, בסמה אבו סמרה, הייתה נכנסת, היא לא הייתה מסכימה לדבר עברית, רק ערבית. היא הייתה, מה מין, אנא בתעלם, מה אנא בתעלם, הם מגינים סקול. הייתה קוראה לי, לאור, לאור. טוב, בקיצור, איציק הזה היה עושה לו בית ספר. היא הייתה מפעילה את חיטתה על כולם, איציק לא ספר אותה. היא אמרה, אני תפסה אותו ככה, מה עוזר? איציק, זו פעם אחרונה שלך. וואלה, מה אני אומרת לך, אתה עונה עכשיו הכתבה בערבית. שב, הוא נלחץ. איציק, איך אומרים בערבית לא יודע? אמר לה, מורה, תעזבי אותי, אני ערף. אמרו לה, יפה מאוד, יפה מאוד. יפה מאוד, יפה, אתה מתקדם, יפה, אתה רואה? כשאתה רוצה אתה יכול. רבותיי, אם אתה לא תלמד, אם תאמר, ותלך ראש בראש, לא תצליח בחיים. חייב להיות למדן. היא זורקת לך משפט האישה, ואתה אומר לה, היא אומרת, תגיד רגע, להחזיר את הסיר על הפלטה אפשר? אומר לה, הפלטה של השיניים? מתכוונת אליה לפלוטו? ואז היא קולטת שהתחתנה עם בטטה. אבל יש כאלה בחורי ישיבה, הוא מסתדר, הוא אומר, תשמעי, זה מחלוי כס. שזה שח וטל, משתברור, כתבתי את התשובה. שלחתי לרב יצחק כסף, הוא לא החזיר לי תשובה עדיין. אני מחמיר בינתיים. אז בואי נסגור את ההלכה. צריכים למחמיר, תבוא לברכה, מי שמקל, יישרף לו הזנב בגיהנום. היא פרפרת אותו. היא פרפרת אותו, חביבי. עבודיי, עכשיו, אם היא מסתכלת על הבעין רעה, תראה אם התחתנתי. עבודיי, הלכו החיים. אבל אם תסתכל בעין טובה, מה הוא כן עושה טוב? הוא ישן למשל. תראה איזה התמדה בשינה. הוא לא מפספס, כמו אריזה, שלוש שעות בשבת, הוא לא מפספס. יש לו דברים טובים, הוא ישן. הוא עומד גם להיפטר, הוא לא מרגיש טוב. יש דברים טובים. תחשבי חיובי. עבודיי, אני מסתכל על העין יפה, על העין טובה, גם רבי נחמן מדבר על זה. והתבוננת על מקומו ועוד מעט ואין רשע, והתבוננת על מקומו ואיננו. כשאתה מסתכל מה אשתך עברה בחיים, ואיך היא הקימה בית, ויש לה ילדים, כשאת מסתכלת על בעלך, כמה שהוא נראה לך כזה נבח, אבל בכל אופן, יודעת מה עבר עליו? יודעת מה עדיפים להיות בישיבה שאין חשק ללמוד, שיש בחורים שפי אלף יותר טובים ממך, או יצרים או חברים רעים, ובכל אופן התגבר והקים בית, מסתכלת על הדברים הטובים? דעת מה זה שלא לדבר בשיעור של הרב גלזר, כמה זה חשוב, לא לחפור לו. דעת מה זה יסגיר עזרת נשים בגללך, יזרקו איזה רימון מעזרת גברים. זה מסוכן. תתבונני, תביני. כשאת מסתכלת עליו, ואתה מסתכל עליו בעין טובה, העולם נראה יפה. רבותיי, אני רוצה להגיד לכם לסיום, בלי נדר, סיום בלי נדר אבל. אני רוצה להגיד לכם, ישמח מוישה מאלכסנדר. האחיין שלו, הבן של אחותו התחתן עם איזה קלה.
וזה היה חסידות מפוארת. הזמינו את הרבי, הרבי אמר שהוא יבוא עם החסידים שלו כל שבעת הימים. הם עשו שם אולם 90 גדול, בית מדרש, מקווה, בית הכנסת. ביום השביעי של שבע הברכות, אחותו של הרבי מאלכסנדר, היא אמרה שהיא לא רוצה את הקלה הזאת. הקלה מכוערת. ולא מתאים לשושלת החסידות היפה. הקלה הייתה מכוערת. רבותיי, אמרו לה, אבל את אמרת שהיא יפה מרחוק? היא אומרת, כן, יפה מרחוק, אבל מאוד מאוד רחוק מיפה. בקיצור, לא רוצה אותה. היא אמרה לה, אני שכנעתי את הבן שלי כבר, שאחרי שבע ברכות, חוזר לבית שלי, נותן גט. הרב אלכסנדר, בסעודה האחרונה של שבע ברכות האחרון, הוא קיבץ את כולם, ואמר להם דבר תורה. ואז כתוב, הוא הביא לנו את הוורד של אברהם, ששרה מגיעה לאברהם ואומרת לו, חמסי עליך אברהם. אומר רשי, זאתי עושה עצמה כצדקת. שרה אומרת על הגר, זאת מראה עצמה כצדקת. מה אמר לאברהם? והטוב בעינייך עשי. רבותיי, זה יפה ככה להגיד? גם הגר הביאה לך ילד, מה? למה? הטוב בעינייך עשי. אומר הישמח מוישם אלכסנדר, ודאי שאברהם מתכוון לטובה. אמר, שרה, את צודקת. את רואה אותה שהיא עושה בלגן, כי את רואה אותה בעין רעה. אבל הטוב בעינייך, תסתכלי בעין טובה, ותראי איזה פירות יהיה כאן. הטוב בעינייך, עשי, יהיה כאן דברים יפה יפים. תסתכלי בעין טובה. רבותיי, אם יהיה לנו את המוח הזה לסדר, רבי בז, כל יהודי שהיה מגיע לו, היה עושה עליו כף זכות. אמרו לו, כבודו עבדה, הגזמת. אמר להם הרבי מבלס, אם יש רמב״ם קשה, מיישבים אותו? אומר, אם יש יהודי קשה, זה נשמה, חלק לא כממל, לא ניישב אותה. למה הוא עשה ככה ולמה הוא עשה ככה, אתם יודעים? אם קצת נפתח את הראש, ואני רואה שהיום הרבה אנשים מרובעים התחילו לפתוח את הראש. אנשים הבינו שאי אפשר ללכת ראש בראש. אנשים הבינו שללכת ראש בראש עם בן אדם זה אבדון. אנשים הבינו שהלכתי עם הילדים שלנו בדור שלנו, אם לא נבין אותם במקום שהם נמצאים, אנחנו לא נוכל להרים אותם בחיים. בחיים אנחנו מאבדים אותם. אם אתה לא תבין, אם לא תפתח את הראש ותבין, שמע ידידי יקר, יש א' ויש ב', אין מה לעשות. אם אתה לא תפתח את הראש, בחיים לא תוכל לחנך ילדים. אתה, לכן צריכים להתחיל עכשיו, זה כל השלושת השבועות האלה. זה כל זה מהלכים בבן אדם לחברו. מה המהלך? מה שאומר הנועם מלמלך, שהאדם נברא לשבר את הטבע, תעקם, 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 למה שיצא משהו טוב? בואו נסיים כאן בסייעתא דשמיא, ושבוע הבא ניתן עוד כמה כללים ויסודות, שמזכה את כולנו רבו ישראל, שנאהב זה את זה, ונכבד זה את זה, ואז השם יתברך ישרה שכינתו עלינו, במהרה בימינו אמן סלע וכן יהי רצון ונאמר אמן.